שיש הקלטה וזה בסדר כן, גמור כן. גם, כי אומרים שבאוניברסיטה אחרי ארוחת צהריים להרצות זה מכה, אבל להרצות לאנשים שנמצאים בבית אחרי ארוחת צהריים, לעמיתי בחדר השני, אני לא הייתי עומד בזה. לא, אבל את יודע, הם כל כך תלמידים טובים, כל כך ממושמעים, וגם כל החומר כל כך מעניין, את יודע, זה לא סטודנטים שעושים עכשיו וי בגלל שהם חייבים וכאלה. הם באמת רוצים. אז טוב, חברים יקרים, אני רוצה לעמוד בלוח זמנים, אז אני רוצה לפתוח את החצי את החלק השני של היום עם פגישה עם חבר יקר, פלג לוי. פלג, אני מספרת רגע איך נפגשנו, בסדר? בטח. אתם יודעים, היה טקס ברעננה, ודווקא פלג ייגע בזה בהמשך ההרצאה, היה איזשהו טקס ברעננה על איזושהי כיכר, לא משנה, אני לא אספר כרגע את כל הסיפור. 13 שנים. נכון. ואני כאחת שמאוד מאוד סקרנית והכל, ידעתי מעט על אותה כיכר ואת הסיפור, מה שהיה לי בארכיון, אבל היה איזשהו טקס עם ראש העיר, והיו מכובדים, והיו ניצולים שהיו בטקס, אבל אני ראיתי מישהו מסתובב שם עם מצלמה על הכתף, מצלמה גדולה כזו, אז הייתי מאוד סקרנית מי הוא ומה הוא, כי ראיתי שהוא לא מהעירייה, ואז ניגשתי אליו ושאלתי, ואז הוא סיפר לי, והשאר יסופר עוד מעט בהרצאה, מאז אנחנו בקשר אמיץ, ויצא מזה גם איזשהו פרויקט נחמד שעוד מעט תראו, אבל הסיפור הוא לא רעננה, הסיפור הוא לא הפרויקט המסוים הזה, אלא הסיפור הוא באמת תיעוד דור תשח, ובעצם עוד ארכיון, עכשיו אנחנו מתחילים בסשנים, שסוגי ארכיונים שבעצם יש דבר שמאפיין אותם, ובעצם מה הם עושים עם זה, כי אין פה תורה אחת. אז אני מעבירה את השרביט לפלג, שיספר עוד יותר טוב ממני, עליו, מי הוא, הרקע, ותהנו, מה שנקרא. קדימה, פלג, שלך. תודה רבה, תודה רבה, רחל. אז שלום לכולם, שמי פלג לוי, ונפלה בחלקי כרגע הזכות בעצם, בזמן שיש לנו עכשיו, לשתף אתכם, בפרויקט שאני חלק ממנו כבר משנת 2007-2008 בערך, שנקרא תולדות ישראל, פרויקט תיעוד דור תש"ח, שמכיוון שאתם, בכל הנושא של הארכיונאות, צריך להבין שב-2007, בוא נגיד ככה, יוטיוב היה מוגבל ל-10 דקות, עם משהו כזה אי שם במעמקי הרשת, ו... פייסבוק לא היה קיים, ואנחנו מדברים עכשיו בתקופה שלא רק שכל הדברים האלה קיימים, אלא אנחנו בקצה בעידן הקורונה, שהייתה, נתנה בוסט רציני וטרפה את הקלפים לכל וידאו ושימוש וסרטונים ברשת, ותיעוד של הרצאות, תיעוד של סיורים, תיעוד של אנשים. לפני 10 דקות, לא ראיתי את זה, קיבלתי אימייל מאלדד חרובי, ברשימת תפוצה שלו, מנהל ארכיון הפלמ"ח, שבשירות הסרטים הישראלים, ראיתם הפרויקט של הסינמטק, עלתה הלוויה של יצחק שדה. מי כאן ראה פעם בעין בווידאו את הלוויה של יצחק שדה? שירים יד? זאת אומרת, זה משהו שקורה בעצם פעם ראשונה, אז בואו נראה בלייב, את החוויה הזו, רק רגע. איך אני עושה את זה? אוקיי. אז הנה אנחנו רואים פעם ראשונה קטע וידאו שנשלף מארכיון ולוויה של אחד האנשים החשובים בשדה. שוב, זה הגיע עכשיו מכאן, יכתבו על זה פוסטים, כתבות, אבל זה משהו לדוגמה שנשלף, הצילום הוא ממש איכותי. או.
זה ברחבת מוסדות היישוב, הסוכנות, נכון? עד כמה שאני מזהה. טוב, רציתי לתת את זה רק כדוגמה. אני אסגור את זה. אוקיי, עכשיו רואים אותי? כן, כן. אוקיי. Yeah. אז כמה, אז לפני שאני מתחיל ככה כמה דברים, תרשו לי להתחיל באופן, בצורה, במשהו אישי. הנושא הזה של לשמור אנשים מדברים בצורה שהיא גם מצולמת וגם מוקלטת, הרי היה את, תמיד היה את התיעוד בעל פה, תיעוד בכתב, אחר כך, בעל פה בכלל לפני כתב, אחר כך בכתב, אחר כך בהקלטות, ואחר כך בווידאו, ראיתם עכשיו לא היה קול לסרט הזה, חיבור בין שני מכשירים, והיום בטלפון אחד אתה מחבר תמונה, הכל עם קול, עם הצבעים, עם משהו לא יאומן. זאת אומרת, זה עבר איזה שהם שלבים. אנחנו יודעים שבעצם כל אחד בתוך הסיפור החיים שלו, הוא מגיע היום להיות ארכיונאי, ויש לו את הסיפור האישי שלו, ואיזשהו דרייב שהופך אותך להיות ארכיונאי, ולאו דווקא עכשיו מתנדב במדע. אוקיי? יכול להיות שמישהו עושה גם וגם, אבל עובדה היא שיש איזושהי נטייה של אנשים לתחום מסוים. אצלי באופן אישי, מה שקורה בעצם, אני גדל מגיל מאוד מאוד צעיר, שאני מאבד אחד אחרי השני את כל המשפחה, את כל הצד של המבוגרים של המשפחה שלי. סבא וסבתא מצד אחד בכלל לא הכרתי, אבא שלי נפטר שהייתי בן 9 חודשים, סבתא בגיל 6, סבא בגיל 14, ואימא בגיל 23, וזהו. ואני מדבר כבר שאני בן 56, ויש לי כמה תמונות. המיקרופון שמישהו פתוח, ענת, אני שם אותך במיוט, או שאני לא יכול... חבר'ה, תעשו לכולם מיוט, בבקשה לכם, כדי שנוכל ברצף. אורית, גם אצל אורית, כאן, פשוט אני שומע רעשים. אוקיי? עכשיו, מה שקורה בעצם, אדם גדל לתוך מצב כזה, שעד שאתה מבין מה אתה ומי אתה בעולם, הנושא של הזיכרונות האישיים, יש אנשים בגילי שאין להם שום בעיה ללכת לבקר את ההורים בדיור מוגן, בבית, לספר, לדבר, לברר, אין עם מי לדבר, אין כלום, ואתה מת לשמוע את הכל, איך האנשים האלה, איך הם נשמעו, מה הם היו, מי, מה. אז אני חושב שהחסך הגדול הזה בעצם הוביל אותי בסופו של דבר להגיע למצב שההורים שלי באמת בגיל של דור תשח, זה פתאום שאני הולך ומתעד, או גם מתעד וגם אחר כך מנהל את ההפקה, של תיעוד של ההורים של אחרים, שהם יכולים להיות בכל מיני סיפורי חיים אחרים, ואתה רואה שאתה אומר למישהו, תשמע, תיעדתי את אבא שלך או את אמא שלך, איזה יופי, נחמד שיהיה. אבל אז הגיע מצב שיום אחד מישהו נפטר, לדוגמה, אני זוכר את הרצל ליפשיץ, היה, אם אתם זוכרים פעם, אסטרולוג כזה, טיפוס מפורסם שנראה כמו קוסם, 5 דקות אחרי שאבא שלו נפטר, הבן, זאת אומרת, אחרי שהרצל נפטר, הטלפון מצלצל, הוא אומר לי, פלג, תודה רבה שצילמת אותו, תודה רבה שתיעדת אותו. לכל אורך הדרך זה היה על הכיפק. עכשיו, אתן לכם עוד דוגמה אחת, טריה. ביום שישי נפטר יוסי פלדמן. אתם יודעים מי זה יוסי פלדמן? זה האיש בעצם קלאסי דור תשח, האיש שהקים בתי ספר שדה, והוא אחראי לכל הנושא הזה של שימור אתרים. בעצם הבסיס לשימור אתרים, איכשהו החיים של כולן קשורים לזה, זה יוסי פלדמן. הוא הקים את המועצה לשימור אתרים, ממש. האב הרוחני של שימור אתרים בארץ נפטר בגיל 93, לא ילד. עכשיו, מכיוון שהוא לא ניצול שואה, אז הוא אף פעם לא הוזמן להיות לתיעוד ביד ושם, שזה הפרויקט, אני חושב, המוביל ביותר בעולם, הנושא הזה של תיעוד בעל פה, בוודאי בווידאו.
במועצה לשימור אתרים, העיסוק העיקרי הוא לא התיעוד בווידאו, הוא שימור האתרים. לפני 7-8 שנים, חגגו 30 שנה לשימור אתרים, הדס ואופר רגב קיבלו את הזכות לקבל, לכתוב על זה ספר, ואופר עם המודעות, כי הוא היה מראיין כבר בתולדות ישראל, אמר להם, חבר'ה, אני הולך לראיין עכשיו 30 אנשים לפרויקט, לספר, אני לא רוצה ללכת, לשבת, לכתוב, אני כבר מודע על העניין הזה של וידאו. יש אחד פלג משוגע, אני רוצה שהוא יבוא איתי עם מצלמה. אמרו לו, סבבה, יש תקציב, הולך העניין. הלכנו לפה, לכל האדריכלים הראשונים, חלקם כבר נפטרו, אנשים מבוגרים, והם מגיעים לראיין את הגורו, את יוסי פלדמן. ואני אומר לאופר, עכשיו התקציב היה לפגישה אחת לכל רעיון, אני אומר לאופר, תשמע, בן אדם כזה, אלוהים יודע מה הסיפור החיים שלו, בוא נעשה קודם כל פגישה, כמו תולדות ישראל שיספר את כל סיפור חייו, ואחר כך נראה, אני אפילו לא יודע אם אמרתי בהתחלה, ישבנו איתו 3 שעות, סיפור חיים מדהים שמתחיל בשורשים עם פוגרום, עם משפחה שנשחטה, ומביא אותו לכאן, ואז אותו דבר, בדיוק העניין הזה של השורשים הקטועים בעבר, וההיסטוריה המשפחתית, והצורך האדיר הזה של לשמר את הקיים, מייצרת את אותו יוסי פלדמן, שאחר כך הופך להיות בעצם, של להקים את השימור אתרים. הפגישה השנייה כבר התחילה, ויש לנו 6 שעות עם יוסי פלדמן, ובשבוע שעבר, כשהוא הלך לעולמו, שלחתי את הקישור למועד, הם אפילו לא זכרו את העניין הזה שהיה דבר כזה, שמנו את זה בפייסבוק וביוטיוב, וזה כבר רץ קדימה. אז זו דוגמה בעצם לעניין הזה, שיש משוגעים לדבר בתיעוד בעל פה. ואני רוצה להראות לכם איך משוגעים לדבר, הקימו את פרויקט תיעוד דור תש"ח, כי זה לא קרה ברמה הלאומית. ועכשיו, תראו, יד ושם, אני אזכיר שוב, אני מדבר היום כמה שיותר להתרכז בנושא הזה של תיעוד בעל פה בווידאו. זאת אומרת, תיעוד בעל פה זה תחום בפני עצמו, אבל בווידאו עם מצלמה. הרקע שאתם רואים מאחוריי, זה תמונה שאני מראיין את מיקי גולדמן. מיקי גולדמן, שעדיין איתנו, זה קצין המשטרה שעמד ליד אייכמן במשפט, ואז גורי, חיים גורי, מבין שזה הבחור שקיבל 80 מלכות בגיל 16, ושרד אותם, והוא כותב את הספר, ואחר כך הסרט, המכה ה-81, זה אותו מיקי גולדמן, שבעצם בפרויקט שוב תיעוד של משטרת ישראל, אמרו לי פלג, לך תראיין את מיקי גולדמן. אני עוד אחזור לרעיון הזה, ואני רוצה גם להראות ממנו קטע. אבל אני רוצה רגע לחזור לעניין הזה של יד ושם והחשיבות. אתם יודעים שיש את הוויכוח ההיסטורי הזה שלא נגמר, ועולה ויורד כל הזמן, האם יש ערך לעדויות, או שרק מסמכים, אולי גם וגם, אבל מסמכים, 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 מה שלא כתוב במסמך, לא קיים. תארו לכם שיד ושם, המוסד שאחראי על זיכרון השואה, לא היה עושה רעיונות בווידאו. רק מסמכים. רק מסמכים ותמונות. האם אפשר לדמיין את בעצם את ההיסטוריה בלי איזה... ערוץ יוטיוב של יד ושם, זה אחד הערוצים הפופולריים בעולם התוכן, מבחינת כניסות וצפיות. ויש שם אלפי רעיונות שהם כמעט as is, כמו שהאדם סיפר את הסיפור, ומשם זאת חוויה אדירה. ועכשיו, קחו את הציונות, הקמת המדינה, תקופת המחתרות, המאבק בבריטים, ומלחמת העצמאות, אנחנו מגלים שמשום מה לקח 10 שנים שמישהו בכלל שם לב, היי, לא שבנו את 30,000 אנשי ההגנה מול מצלמה לספר את הסיפור, ורובם כבר הלכו. זאת אומרת, יצחק שדה זה בכלל, זה דור אחר, כי זה הדור של לא סתם קראו לו הזקן, זה דור אחר, אבל להושיב את כל הדור הזה מול מצלמה ולעשות פרויקט כמו יד ושם, זה לא, כי זה היה משהו כזה באוויר. אם נדבר על שנות ה-70, הנכד מסיים, או הבן, קורס קצינים בזה, ורוצים להביא מישהו מתמשך,
אין בעיה, טלפון אחד לשייקה גביש ומחר הוא בא. לא צריך לשים עוד מצלמה לתעד אותו. אם השואה הייתה אווירה אחרת, שהתחילה, התיעוד של השואה התחילה תוך כדי השואה, במרתף השואה בירושלים, וכבר ב-1945 שישבו מעפילים באקליט, הגיע אליהם ארתור נתן, אחד שאחר כך היה שגריר ישראל הראשון בגרמניה, והתחילו לתעד אותם. גם ב-43, יש את הסיפור עם אותו בחור ארץ ישראלי, איש עסקים מתל אביב, יעקב, אני לא זוכר את שמו, שנתקע בגרמניה, נתקע בפולין, וכתב ספר על העניין. זאת אומרת, תיעוד השואה ולשמוע את הסיפורים של זה, קרה הרבה יותר חזק. ולמה אני מספר את כל זה? כי לפני בערך 15 שנים, אדם, בחור אמריקאי, ישראלי, יהודי, שגדל בקליבלנד, היה פעיל מאוד בבני עקיבא, והוא מחליט, הוא מסתכל, הוא אומר, שאני רוצה לשמוע על ארץ ישראל, ואני רוצה לראות סרטים, אני רוצה לשמוע אנשים שחיו כאן, אז אני מקבל כל הזמן ניצולי שואה. אבל אני רוצה לשמוע סיפור של פלמחניק, שהוא נכד של בילויים מגדרה. וואו, תחשבו מה זה, בן אדם שהולך לפלמח, אבא שלו נולד פה, והסבא וסבתא, יש לנו את הסיפור הזה עם שתי סבתות שהולכות בגדרה, שהמצרים כבר מתקדמים, וחיה בראלי, שזה שתי הסבתות שלה, כי היא נחדה לבילויים בשני הצדדים, אומרת, אני רק... כבר עברו הולכות ברחוב הראשי עם מטריית שמש, אומרים לה, המצרים מתקדמים, לא, הכל בסדר, החוויה הזו, הקשר הזה, הבן דורי של, של דור תשח, הוא מאוד מאוד מעניין. רגע? מישהו כתב לי שהייתה כוונה בעצם לבנות את העדויות במשפט אייכמן רק על מסמכים, וההחלטה הגדולה הייתה בעצם להביא את העדים בגלל המשמעות של זה, ואגב, זה צולם בצורה הכי מתקדמת שהייתה אז, על סרטי וידאו שהקליטו גם סאונד וגם תמונה ביחד, זה היה חדיש, לכן יש לנו גם את האיכות הזו. עד היום, החומר גלם של זה זוכה להרבה מאוד צפיות, אבל אני חוזר רגע לעניין הזה של תיעוד בווידאו ושל דוד השח. מה קרה בעצם? אוקיי, אז אותו אריה ליבני, כי אני חייב ללכת לצד הכרונולוגי של זה, הוא מקבל החלטה עם עצמו, אני עולה לארץ בכל מקרה חלק מהתהליך, אני עוזב את העבודה שלי, אני מגיע לארץ ואני הולך להקים פרויקט יד ושם, אני רוצה להיות השפילברג, אתם יודעים, שפילברג ראיין 61 אלף איש, חתיכת פרויקט בכל העולם, הוא אומר, אני אהיה השפילברג של המחתרות, הפלמח, האצל, הלחי, ההגנה, הוא ממש מקבל החלטה. מגיע לכאן, יוצא לסדרת פגישות, עם מי לא? יושב עם שרים, עם אחראים על מורשת, עם פה, אומרים לו, כן, זה נחמד, אבל למה צריך לתעד בדיוק את הזה? הם פה, הם איתנו, משהו מין כמו איזשהו... מסך של, שהוא מרגיש שלא מבינים את המשמעות שלו. סוחר צלם, סוחר מראיינים, הולך ומראיין שישה אנשים. ומתחיל להסתובב עם החומר הזה. אני חוזר לסיפור ה-6. אני במקביל, בעצם באותה תקופה, רק שנייה אחת, האם רואים את המסך שלי או אותי? כן, כן, רואים. רואים פה תיקיות? כן, כן. כן, כן, רואים את המסך שלך. אוקיי, אני בערך בשנת 2006, אחרי גלגולים שונים, הייתי איש עסקים צעיר, נפלתי, פשטתי רגל, ומשהו בסיפור האישי שלי מחזיר אותי לחפש את השורשים, מי אני ומה אני ומה אני עושה כאן, ולמה נולדתי כאן, ומה הסיפור של המדינה הזו? חלק ממה אני? ובשנת 2007, בגן ציבורי בנתניה, אני פוגש אדם שנולד ב-1906, זאת אומרת, הוא בן 99, קוראים לו משה מולדבסקי, והמזל היה שבמקביל התחלתי לעשות
קורס צילום בסיסי בווידאו, אני במקור צלם סטילס, בקאמרה אובסקורה, ועם מצלמה קטנה אני מתעד את עצמי מהצד, ואני רוצה להראות לכם קטע אותנטי מזה. מעניין מאוד. אז אני הייתי עושה מוקשים, אבל לא הייתי מספר את זה לאנשים. אז הם לא ידעו שאני פעיל נגד האנגלים בצורה לא רשמית. כן. אז בן יוסף וז'ורבין ועוד אחד, והם החליטו לעשות על דעת עצמם פעולה. אני נסעתי אז לחיפה, זה היה לחגים, זה היה פסח. אז הם יצאו בעצמם על דעת עצמם לעשות את הפעולה. אבל הם ברחו מהפעולה, בא שוטר יהודי, אז השוטר אמר, תחכו, לא יהיה לכם שום דבר. והוא הביא את המשטרה ותפסו אותה. אבל עכשיו, בקשר עם בן יוסף זה, אני רציתי משהו לעשות בשבילו. אז הלכנו להציל אותו. מה להציל? עכשיו אני אספר לך סוד. בתוך האדמיניסטרציה הבריטית, היה לנו אחד חשוב מאוד, והוא היה מוסר לנו כל מיני ידיעות. כן, תעשו לי פעם בסימן. זה הרעיון הראשון שעשיתי בתיעוד בעל פה, שיחה קטנה, הרבה פעמים, אתם יודעים, השיחות האלה על ספסל, בתור, בקופת חולים, עם אדם מבוגר, וואו, מה שאתה שומע, אתה אומר, איזה עולם, איזה דברים. המזל היה שהתחלתי אז לתעד, ואני עם מצלמה קטנה מתחיל לתעד, ואני מחליט שאני עושה מין פרויקט תיעוד שלי קטן באזור שבו אני גר בכפר יונה, באזור נתניה, בעיקר אז של אנשי אצל, כי נתניה הייתה מעוז גדול של האצל, בלי שום שייכות פוליטית, רק מתוך עניין שהייתה שם את הפרשה הקשה ביותר של תליית שני החיילים הבריטים, ואותי זה שיגע איך זה יכול להיות שאני כבן לעם יהודי, חלק מדבר כזה שנעשה, וזה סחף אותי והפך אותי בעצם לחוקר של הפרשה הזו, סיפור בפני עצמו. ולאט לאט עם המצלמה הקטנה, בלי לדעת כמעט כמו שצריך לצלם, ובלי לדעת את המתודה של תיעוד בעל פה, אני חווה חוויה שכמעט אני מתפוצץ, שאין לי עם מי לחלוק אותה. וואו, מה שמעתי היום, וואו, איזה דבר, איך זה יכול להיות? עכשיו, כל זה ראשוני לחלוטין, רצה הגורל, ומישהו מלמעלה גרם לזה שאריה ואני נפגשנו בבית קפה, ומאז, ומאותו רגע התחיל הפרויקט, אני הבאתי את הישראליות, ואת העובדה שהייתי כבר צלם ביד, במקביל אני מתחיל להיות צלם ביד ושם, הניסיון הזה של רעיונות, והוא מביא את הכסף, והוא מביא את הפרויקט ומביא את הקאבר. למה אני אומר מאז? כי תבינו, אנחנו עומדים היום על 1,270 רעיונות, כבר כמעט ולא מרעיינים. עכשיו, פרויקט של 1,270 רעיונות עם אנשים שישבו ככה, שתמיד הצילום הוא מקצועי, ברובם הצלם מקצועי והמרעיין מקצועי, או שזה אנשי קולנוע דוקומנטרי שיודעים גם לראיין וגם יודעים היסטוריה, לארגן 1,250 איש, כאשר חלקם זה 7 מפגשים, 5 מפגשים, 10 מפגשים, זאת אומרת, זה, אנחנו מדברים על מעל 3,000 ימי צילום כאלה, זה לא היה פשוט. איך שומרים את זה? מה עושים עם זה? לאיזה אפליקציות זה יכול לעזור? באותה תקופה חלק מצלמים עם קלטות DV, חלק מצלמים עם קלטות HDV, אחר כך פתאום נכנסים המצלמות על כרטיס, הקלטה, סאונד, המון המון פורמטים. אז התמודדנו עם הרבה מאוד בעיות, ואני אנסה בעצם לעלות על נקודות שגם קורות בזמן הרעיון, דברים שקורים בזמן הרעיון, שמהניסיון הזה שצברתי, איך להתגבר עליהם, אבל ניתנה לי בעצם איזושהי מתנה, שבגלל שזה התמיד וזה המשיך, לפתח את הדרך שבה אני חושב שאולי היה נכון לראיין, ואז לאט לאט נוצר קשר עם המדור לתיעוד בעל פה באוניברסיטה. אני בכלל מגלה שזה מקצוע אקדמי, אני בכלל לא מודע לזה בהתחלה.
וזה הופך להיות מצוין. עכשיו תראו, העניין הזה כזה, הוא דבר כזה. אתם יודעים שעכשיו, הנה נמצאת כאן רותי, שעברה איתכם כמה וכמה פגישות. אתם יודעים, עכשיו הארץ לא שקטה וסוערת סביב הסדרה, מלחמת יום כיפור, כי אני מתבלבל אם לא תשקוט הארץ. איך נקראת הסדרה? שעת נעילה. שעת נעילה. כן, כי הייתה סדרה דוקו מעולה גם שנקראת לא תשקוט הארץ. מלחמת יום הכיפורים עכשיו באוויר צפה חזק מאוד, והרבה מאוד אנשים הגיבו בתוך הקבוצות, באו ואמרו, כן, רואים שם את החיילים, אבל זה לא היה ככה, אני הרגשתי את זה אחרת, אני ראיתי את זה אחרת. ליוצרים יש את החופש האומנותי שלהם לעשות את זה, אבל הסיפור עצמו של החייל בשטח, של לשים את הנהג טנק, האם נשים את הנהג טנק אי פעם מול מצלמה ונשמע את הסיפור שלו, שאם, לא משנה, שם הם קצת הרבבו את הזמנים, הם עשו קיצור פזם ל-1971 והפנתרים וזה, אני חושב שזה חיובי, זה העלה את השיח. אבל לשמוע אותו מאיפה הוא בא, מאיפה בא התותחן, ומאיפה בא נהג הטנק, ומה הסיפור חייב, זה פנטסטי, וזה פרויקט שרותי עכשיו, אני מאחל לה בהצלחה, כנראה הולכים לקדם את זה, בזכות הסדרה שצפה, בעצם זה מה שעשינו בתולדות ישראל. למה? כי בתולדות ישראל, במלחמת העצמאות, עם יום כיפור, תארו לכם, זה ההוא ממוסררה, מהפנתרים השחורים, והקיבוצניק, כשאנחנו רואים את זה בקולאז שהם בנו שם בטנק אחד, מיקרוקוסמוס כזה קטן, שיש לו עוד זרמים, אם אנחנו הולכים לדור תשח, חבר'ה, אני יכול בעמדה אחת, במשלט אחד של הפלמח, למתוח חוטים ל... משפחה ספרדית בירושלים, עזרא ספרא ובניו מסוריה, שבע, שמונה דורות אחורה, בן אדם שהגיע רק לפני כמה חודשים, ובכלל השם שלו הוא גרמני, כבר מזמן, ההורים שלו כבר מזמן היו יהודים מתבוללים ושרד את השואה, תימני, השם שלו מנעלה בתמר, שעלו באמצע המאה ה-19, אתם מבינים לאן אני חותר, ורומני, או משורשים בולגריים כמוני, שיש בולגרים שהגיעו לכאן בסוף המאה ה-19, ויש בולגרים כמו ההורים שלי, שנחתו כאן בדצמבר 49 והתחילו את המדינה. ואנחנו באנו לראיין את האדם, אני לא ידעתי שהוא היה נהג בשיירות, או שהוא היה, אנחנו הלכנו לראיין את הדור. היום שהולכים לראיין את, אני מסתכל לכיוון של האחותי, את מלחמת יום הכיפורים, הרבה יותר מסודר, הסדק, יש את כל הזה. ומה שקיבלנו שם זה סיפור נפלא, סיפור כמעט 1,300 סיפורים נפלאים של אנשים, שאני אתן לכם דוגמה, כמה דוגמאות לדברים שלא יוצאים מהראש. כי האדם בסופו של דבר קראו לו מרדכי, אני לא זוכר את שם המשפחה, הוא מנתניה, הוא היה פלמחניק, אבל כשבאנו לתעד אותם, זה לקח זמן, ואת זה הבאתי מתוך יד ושם, כי תראו, ביד ושם, הסיבה ששואלים את כל המרואיינים בהתחלה, מה אתה יודע, כמה אחורה אתה יודע לספר מי אתה ומה אתה, מאיזה חצר התגלגלו ההורים, מאיזה שטטל, או לאיזה משפחת אצולה בגרמניה, או בהולנד, קשורים השורשים שלך, ספר כל מה שאתה יודע, על הצד של האבא, על הצד של האמא, כי זה לצורכי מחקר גם. אחר כך הילדות, רגע, אם זה בפולין, ספר על הרחוב, ספר על בית הכנסת, ספר על החגים, כי העיירה היא כבר לא קיימת. מה קרה? אני כשישבתי כצלם ביד ושם ושמעתי את הסיפורים האלה, זה טלטל אותי. אמרתי, רגע, זה אותו דבר, בוא נשאל את דור תשח את אותם שאלות. מה אתה יודע על השורשים שלך? וזה מדהים, כי אפשר לראות, אני תמיד צוחק ומספר את הסיפור של, שהגענו לראיין יצחק נבון, שהיה איש שי מאוד מאוד בכיר ורציני, שאתה שואל אותו, יצחק היקר, מה אתה יודע לספר על השורשים שלך? ואז הוא מתחיל לדבר, תראו, הברבנל, שהיה אחד האנשים החשובים של בית המלוכה בספרד,
והוא מתחיל את הסיפור שלו מגירוש ספרד. זה יכול לקחת כמה שעות עד שנגיע בכלל להתחיל מכאן, כי משם הוא יודע לספר, אבל זה הדבר האמיתי. ובעצם גילינו שהחד פעמיות הזו של דור תשח, כל הנושא הזה של קיבוץ גלויות ושיבת ציון, מתרכז בדור חד פעמי. לא ידענו את זה כשהלכנו לראיין, כי זה התחיל שוב מהסקרנות, בואו נשמע את הסיפורים, בואו ננצור אותם. אתן לכם דוגמה, סיפור אחד. אתם יודעים מה זה הקולחוזניקים? אני יודע מה קורה פה, אני לא מחובר לרשת. רגע, בקבל, אני הייתי על... שנייה, הם לא נקראים קולחוזניקי, איך הם נקראים? הילדים שנחטפו ברוסיה לידי הצער ונשלחו ל-25 שנים לפנימיות צבאיות, לא זוכר את השם שהייתה לזה. אתה מחפש את הסובוטניקים? את הסובוטניקים? לא, לא, הסובוטניקים זה הנוצרים שומרי שבת. קנטוניסטים. אני יכולה רק להגיד שלום וביי, כי אני לצערי צריכה להיכנס לפגישה אחרת, אבל היה תענוג, כמו תמיד, לשמוע אותך, ותודה על הפוש למיזם החדש שלי על הדרך. כבר מתגעגעת אליכם, ניפגש בקרוב, צר לי שאני צריכה לצאת, אבל אני בעבודה ויש לי פגישה. בהצלחה וכל מה שהוא אומר, אני מאחורי זה, לגמרי. תמיד, רותי. ביי. תודה. ביי, רותי. יש לך חשבונית, אני אשלח לך צ'ק. מה שסיכם. כן, הקנטוניסטים, זה היה בגלל, כל קנטון היה, היו, הוציאו משם, היו חוטפים ילדים בעצם, ולוקחים אותם בבת אחת, באים למשפחה, לוקחים ילד, או שלוקחים ילד מהרחוב, שולחים אותם ל-25 שנים לחינוך מחדש, להפוך אותם לרוסים, ולחיילים או קצינים בצבא הרוסי. סיפור שעכשיו אני, לפגוש אדם כזה, שהשורשים המשפחתיים שלו בתוך זה, זה משהו נדיר. זה חזק מאוד. הוא מספר שבאחד מהאבות אבותיו היה מהחטופים האלה, ואז הסיבה שהוא יודע את זה, זה בגלל שאותו ילד שנחטף, שהוא אחד מהאבות אבותיו, מה שההורים היו עושים מתוך פחד שהילדים חטפו, הם היו לוקחים את הסידור הקטן שלהם, ובכתב קטן כותבים להם מי הם ומה הם, מאיזה עיירה ומי ההורים, שיהיה להם בכיס מוחבא באיזשהו מקום. אולי פעם יקרה משהו עם זה. והסיפור מספר שיום אחד מגיעה יחידת צבא לאיזושהי עיירה נידחת, קצין רוסי, יום שישי בערב, רוצה לאכול ארוחה טובה, דופק בדלת של אחד הבתים היהודים, כי יודע שיש את האווירה הזו, לא באלימות, לא בזה, אפשר לאכול איתכם? אפשר. נכנס פנימה, יושבים, ואחרי הארוחה אומר, אתם יודעים, הוא מסתכל על כל הספרים, האותיות האלה שלכם, יש לי ספר מהפנימיה פה, שהולך איתי עוד מהפנימיה, עם האותיות האלה שלכם. הם מוציאים את הספר, וזה היה הבן שלהם. והוא חוזר ליהדות, והוא סבא רבא רבא שלו. זה סיפור פנטסטי שיכול לצאת רק מתוך תיעוד בעל פה של סיפור כזה, של סיפור אישי. אז עכשיו אני רוצה ללכת למצגת שהכנתי, ואני אמשיך משם. בוקר טוב. בוקר טוב, אבל אם הוא כבר מקליט, אז אני רוצה לומר ש... כשהוקמה הטלוויזיה, רוב האנשים פתאום חשבו שקיבלו מכשיר שצריך לעשות אותו תמיד בתמונות. וכשהרשימו שני אנשים לדבר, אמרו, טוקינג הדס, זה לא שווה כלום. לכן הדבר הכי מעניין שיש בטלוויזיה זה טוקינג הדס. בתנאי שההדס יודעים מה לתת, מה לומר. תרמת את המשפט החשוב ביותר לפרויקט הזה. תודה רבה.
אז שוב בוקר טוב. בוקר טוב. היום יום ראשון, ה-11 בחודש יום. עין תוסיף, התמונה תוסיף, אבל קודם כל זה המספר. ופה, מה שקרה בעצם בפרויקט, מהר מאוד אתה מתחיל להבין, ואתה מרגיש את זה על עצמך כמראיין, זה שיש אנשים שיודעים לספר, ויש אנשים שפחות. לא לכולם יש את זה. זו תכונה, זו מתנה שניתנת לסוג מסוים של, של אנשים, מה שנקרא, מספרי הסיפורים. אבל בפרויקט תיעוד מלא, אתה מתעד את כולם. והשאלה הגדולה היא בעצם, מתי אתה מכניס את השאלה, ומתי אתה שותק, ולא משנה מה יבוא אחרי, גם אם ייקח זמן וייקח נצח, עד שיגיע ועד שיצא משהו. כי במו עיניי ראיתי, דוגמה אחת, אני יכול להגיד אותה בוודאות, בן אדם שהיה בחטיבת קרמלי, והשתתף בכיבוש חיפה, ואני יודע בוודאות שזה הסיפור המשמעותי ביותר בחיים שלו. אחרי שעתיים של רעיון, שמספר על כל הקרבות האחרים, אנחנו מגיעים אחרי שעתיים, ופתאום הוא אומר, רגע, אבל לא דיברנו על חיפה. ואז מתחיל הסיפור של הקרב על חיפה. ככה זה קרה. זאת אומרת, אתה לא יודע מה לא יצא שם בתוך הרעיון, מה הוא לא הולך להגיד. ויש כמה וכמה חסמים שהם לא קשורים לאדם עצמו, של דברים שאנשים לא יגידו. אני אתן לכם דוגמה לזה. אתה בא לראיין מישהו, אתה נכנס לחדר, ויש ילד בן 13 בצד, הוא אומר לך, זה הנכד, הוא עושה עבודת שורשים. אמרתי לו שבאים לראיין אותי, אז ראיתי לי שהוא גם ישמע. ובכן, ברור לחלוטין שברגע שיש נכד בחדר, יש דברים שלא תשמעו, וזה בטוח ישנה את המצב. כי פתאום הוא ישתעמם ויקום, והוא ידאג לו והוא ילך ולא. עוד דבר יכול להיות, אני לא יודע אם רותי סיפרה לכם את זה, אני בדרך כלל עושה את זה בהרצאות, בהצגה כזו, אתה נכנס פנימה, וזה יום חגיגה. הבת הגיע, הנכד שעושה את השורשים, ואז מגיע איזה שכן עם מצלמת חובבים, כי הוא בטלוויזיה הקהילתית, והוא שמע שיבוא צלם מקצועי, וישר עם המצלמה הוא ניגש בעצם לדבר עם הצלם, ואומר לו, תראה, לי יש ככה, לך יש ככה, ואז או הבן זוג מגיע, או הפיליפיני, ואומר לך, תשתה משהו? ואם אתה אומר כן, אז תוך דקה מגיע הקפה, ואז כל הזמן אומר לך, שב, תשתה, ואתה צריך להכין את המצלמה, אתה צריך להכין את זה, ומתחילים לשאול אותך שאלות, יכול להיות כזה בלגן, בעד שאתה מתחיל בעצם לפתוח את המצלמה, שאתה צריך להיות בזה, קצת להחזיק את המושכות, ולהיות לפעמים טיפה קצת קשוח עם זה, רגע, זה כן, זה לא, או שאתה נכנס לתוך בית, באת לראיין מישהו, הוא ישר תופס אותך ביד, לוקח אותך לחדר שמלא בגביעים ובזה, מעמיד אותך ליד תמונה, ואומר לך, אתה רואה פה את התמונה שלי עם בן גוריון? עכשיו תשמע סיפור. אתה בא להזיז את היד, אתה אומר לו, רגע, שנייה, אני אצא את המצלמה. הוא אומר לך, לא, קודם כל תשמע. אמר לו, אבל אני רוצה להקליט את זה. אני אגיד לך את זה אחר כך עוד פעם. אין בחיים... הוא לא יחזור על זה עוד פעם, כמו שזה היה באותו רגע. איך מנהלים את זה? אין לי נוסחה קבועה, אני רק יכול להגיד לכם שזה מצבים שקורים שכל כניסה לכל בית ברעיון, אגב, היום אפשר לרעיון בזום, החבר'ה באוניברסיטה בירושלים, המדור לתיעוד בעל פה, מאז הקורונה חוגגים עם זה, אבל כל כניסה לכל בית זה כניסה לממלכה, זה... יש כאן ים של סיפורים שרק הספרייה והסידור של הדברים יכול לספר, ובוודאי מה שקרה לנו בדור תשח, זה מה שנקרא התמונה שעל הקיר. כי בעצם, אנחנו דיברנו על מלחמת יום הכיפורים, כל הנופלים של מלחמת יום הכיפורים, אם נושאים חישוב ב-73
שהם היו בני או 18, בוא נגיד עד 25, הכוח העיקרי של, כמובן שהיו יותר מזה, לא שומעים אותי? שומעים? כן, אז רק שתדעו, העניין הזה, אתם רואים את המיקרופון? מאוד מאוד חשוב. אז זה לא המצלמה של המחשב הנייד, וגם המיקרופון, זו הסיבה, חייבים להתארגן, להשתדרג עם קצת ציודים. יש מיקרופון שנקרא מיקרופון USB, זה מיקרופון שיש לו רק יציאה אחת, כניסת USB למחשב, ברגע שאתה מכניס אותו, המחשב יודע, הוא מבטל את זה, הוא עובד רק איתו, אתם יכולים לעשות עם זה באיכות ממש, איכות שידור, ומצלמה גם, כי החוויית השמיעה מאוד מאוד משפיעה בעצם על האינסטינקט, אם זה משהו טוב או לא טוב. אז רגע, הייתי על גבי יום כיפור. נכנסת לבית, אוקיי, באת לראיין מישהו. אני חוזר רק על הטיימינג הזה. כל החבר'ה של כל הפלמחניקים שיצאו להפוגה הראשונה, התחתנו בהפוגה, אוקיי, אנחנו מדברים על יוני 1948, קחו 9 חודשים משם, בייבי בום, אוקיי? ומה שקרה בחתונות האלה. החבר'ה האלה נולדים ב-49, מתגייסים ב... אני עושה חשבון נכון, מתי? ב-66-7, אוקיי? שדרת הפיקוד במילואים, הקצינים, כל אלה שנשארו בצבא, זה דור זה ההורים של דור תשח. קחו את כל ניצולי השואה שהגיעו בגיל, אלה שהקימו את... חלון לים התיכון, שנת 50, סוף דצמבר, הזוגות האלה שהתחתנו והקימו ילדים, הילדים שלהם זה מלחמת יום הכיפורים. ואז גילינו משהו ששוב, אתה מגלה אותו רק שיש לך רוחב, שאתה נכנס לעוד אחד ועוד אחד ועוד אחד מתוך תקופה, זה כמה, איזה כמות גדולה של הורים שכולים בעצם ראיינו בפרויקט אחד, ויש כאן קו שמחבר בין המלחמות. ברעיון עם רפאל ורדי, האלוף רפאל ורדי, שהבן שלו נהרג במלחמה, תוך כדי זה שהוא יושב בישיבה, וכולם מסביב כבר יודעים מה קרה, והוא עוד לא יודע, מתח אדיר. אז אתה נכנס לרעיון, עשינו איתו, נדמה לי, 5 או 6 מפגשים לפחות, בכל הזמן ברקע, יגיע הרגע שנדבר על זה. המון המון דברים... שיכולים לשבת עליכם בעצם ברמה. ולפעמים אני חושב, וכמובן התמונה של מיכאל הבן, בצלו זה היה רישום כזה שעל הקיר, וחברים, אין פה אחד בתוך הפגישת זום הזו שהחיים שלו לא קשורים לאחד מהנופלים של מערכות ישראל, אם לא יותר. יכול להיות שכדאי להברר את זה כבר בתחילת השיחה, לפתוח את זה, לדבר על זה, כדי שלא יהיה משהו, איזשהו מתח ברקע. עוד דבר, תשמע, אנחנו הלכנו לראיין את אלי זעירה, אוקיי? עוד פעם, אני חוזר להם כיפור. אלי זעירה הוא גם פלמחניק מפורסם. כמובן שהגענו ליום כיפור לדבר, אבל קודם כל, את כל סיפור חייו שלפני זה. אז זה ברור לחלוטין, מרגע שמתחילים לדבר איתו, שבסופו של דבר נגיע לסיפור, או שראיינו את איסקה שדמי, שהסיפור שלו ב-56 קשור לכפר קסם, אבל הוא הבן של נחום שדמי. מי כמו הוא יכול לספר על נחום שדמי, והוא וחד פלמחניק, והוא מבחירי האנשים שיסדו את השריון, כן יגיע הרגע שנדבר על זה. והרבה פעמים רמת האמון שנבנית בתוך מערכת יחסים עם המרואיין, תקבע בעצם כשתגיע לנקודה הכואבת, מה יסופר ולא יסופר שמה, ולא פעם אתם תראו את הקטע הזה, אני רוצה להראות, אני תכף אראה לכם עכשיו קטע, שאתם ששומעים את מישהו אומר לעצמו, טוב, אולי הגיע הזמן לספר. אני רוצה להראות לכם קטע, רק שנייה אחת. עכשיו אני חוזר לשם. לפני שאני אנגל, אתם תגידו לי שרואים.
ישראל כהן, צרולנה, יליד הארץ, פלמחניק. תוך כדי מלחמת העצמאות, הוא כותב יומן, זה היומן, הוא מחזיק אותו ביד. זה דבר פנטסטי, מסמכים ותמונות, פה יש זה, פה יש זה. כשהבן אדם אומר, זה סיפור שלא יצא בלי התמונה, התמונה כאילו הוציאה את זה משם, ובמיוחד טקסט. ועכשיו, עודי, שהוא מומחה לתולדות ישראל, והוא מומחה מלחמת העצמאות, כבר יודע שלסרולה יש סיפור שקשור עם קרב שהיה מאוד מאוד לא קשה מבחינה נפשית לחיות הנגב, וסרולה רואה את הקטע ביומן, ומודי אומר לו, סרולה, בוא נדבר על זה, עכשיו אני אראה לכם את זה, תסתכלו טוב טוב על התהליך שהוא עובר עד הרגע שהוא מחליט לספר את הסיפור. יום שישי במאי, ליווי שיירה לקלטה, מים או טרקטור, ביקור ראשון בקלטה. יום שביעי במאי, ניסיון לקביעת דרך לכפר דרום, אש חזקה וקרב אש, הרסנו בית וטרקטור, הופיע צבא, חזרנו לבארי. שמיני במאי, 7 שנות קיום הפלמ"ח. כן. שמיני במאי, מיקוש הדרך לדמרה, 4 מקשי דריכה בלילה. 10 במאי, יצאתי עם דודקה וחוליה לבדוק את התעלה מסביב ברר. נוכחנו שאין שם תעלה. ריכוז, ב-12 למאי ריכוז לקראת ברר. כיבוש ברר, פגשתי את אסף כהן ואורי ברצון. רגע, האם באירוע הזה היה לך את הסיפור עם הזקן בברר? נכון, זה היה פה, ביום הזה? זה היה פה למחרת, הנה. בוא, תספר קצת את הסיפור. התקפה עם שחר על ברר, אין התנגדות חזקה, כיבוש ברר, מסע כיבוש על חוליקת וקאוקבה, דגלים לבנים בכפרים, מצאתי חרב ואקדח. שרפנו את ברר וחלק מקאוקבה. בוא תספר פה את מי פגשת. אתם נמצאים בכפר. סרולנה, מה אתה פוגש בכפר? אתם מסתובבים בברר, כן. טוב, זה סיפור... תשב, תשב, תחזור לשבת בנוח. התפקיד של הכיתה שלי בברר היה לבאר מה שאפשר, בכל מקום שצריכים אחרי הכיבוש לבאר. ועד בדרך כבר לנסיגה, הגענו למקום שנכנסנו, היה שם מרחב גדול, מגרש גדול ותחנת קמח גדולה, זה היה כפר עשיר ברר. ושם ישב ערבי זקן ודיק לו מדורה קטנה ובהה. עם הגב לכפר, הוא לא יכול לראות שהכפר בוער. ואני בדרך אליו, מחצר אחת בוערת, רץ פתאום עולל כזה עם כתונת פסים. רץ אליי, צוחק, רוצה לצחק, ואני לוקח אותו על הידיים והוא מחבק אותי. אני חושב, מה אני אעשה איתו? זה היה כל כך ניגוד עצום בין מה שנעשה בשטח. מה אני אעשה איתו? אז באתי לזקן הזה הערבי, שניסינו לדובב אותו כמה שעות קודם, והוא לא דיבר. הוא אמר לי רק דבר אחד. אמרתי לצעירים, אל תתגרו ביהודים האלה. היהודים האלה באו וקנו כחוק את המשקים, את האדמה, והם עובדי אדמה. זה לא יהודים של חנויות. אל תתגרו בהם. והצעירים לא שמעו. וזה מה שבא לנו היום. זה, אני זוכר את השיחה הזאת. בשפת הגוף, מה שקורה, הוא מזהה משהו בזה, הסיפור הקשה הזה. הסיפור הקשה זה שאחרי שהם כובשים את הכפר, יושב איזשהו ערבי עם הגב לכפר, לא רוצה לראות את הכפר נשרף, ופתאום ילד קטן רץ אליו, והוא מרים אותו על הידיים, והילד רוצה לשחק איתו. סיטואציות במלחמה כמו במלחמה, אתם יודעים, תמונה קשה מאוד. אבל מה שקרה, אם מודי לא היה יודע את הסיפור,
הסיפור הזה לא היה יוצא, למרות שהבן אדם הלך, עבר על היומן, ואז יש את הרגע הזה שהוא מנסה להמשיך הלאה, חלילה שאני לא שופט, אני אומר את העניין, אני מנתח את העניין, ואז הוא הולך אחורה, שם את היומן בצד, ומספר את זה כנראה פעם ראשונה אולי בחיים, בטח למצלמה, אני הייתי הצלם שם, אני לא יודע איזה שכל היה לי טוב לעשות את הקלוז-אפ הזה, בזמן שהוא דפדף ובדיוק הגיע הסיפור הזה. אז יש לנו כמה דברים ללמוד. אחד, אם יש יומן, אם יש תמונות, אם יש מסמכים שיהיו בסביבה, עזבו אפילו אם זה כרונולוגית קופץ בתקופות, כי מה שיוצא משם זה חבל על הזמן ברגע הזה, זה דבר אחד. דבר שני, פה קיבלנו דוגמה למראיין שלכאורה אולי צריך לעשות תחקיר, אבל כל החיים שלו זה תחקיר. ברגע שהוא עושה תחקיר על הסיפור הזה, הוא יכול לבוא עם פרשות. לא פעם שלחתי לרעיון עם בן אדם טיפה מפורסם, לקרוא עליו, ואני נכנס בוויקיפדיה לדוגמה, אם בשנה מסוימת היה משהו, אם זה 36 או 37, אני רושם לעצמי כמה נקודות, אירועים שקרו באותה תקופה, אוקיי? אפילו איך השפיע עליך הסיפוח לאוסטריה, אפילו שאתה היית בהולנד, זה לא משנה הקטע, שאתה זורק נקודות, שאתה זורק דברים שקורים, אתה פרויקט, כן, כי הזיכרון נמצא שם ויושב כל הזמן, ועכשיו אני הולך רגע אחד, רגע, לתת, רותי הייתה כאן, רותי בהרצאות שלה, מדברת על הפרויקט שלנו, לעומת זה שמדינת ישראל גם הלכה ועשתה פרויקט יהוד דור תשח, אתם לא שמעתם עליו, כי אין שם משוגעים לדבר, שמו כסף, שמו תקציב, שלחו צלמים, צלמים רגילים, שהיום מצלמים X, מחר מצלמים Y, נתנו להם רשימת שמות, חלקם לא מעט מהם, אנשים שאנחנו גם ראיינו, ואמרו להם, לכו תראיינו את האנשים, נתנו להם רשימת שמות, והפרויקט הזה יושב בארכיון שפילברג, אף אחד לא מסתכל עליו, אף אחד לא רואה, זה שרף הרבה מאוד כסף מהתקציב של מורשת במדינת ישראל, ונגמר הסיפור. אגב, לרותי, שעושה עכשיו פרויקט על מלחמת יום הכיפורים, גיליתי רק לפני, שעה לפני הפגישה, שאותו דבר עשו, מישהו שמע כאן על פרויקט תיעוד לוחמי מלחמת ששת הימים? שירים את היד? יש חלק מהתיעוד, אבל זה לא משהו ממוסד. אז היה משהו ממוסד, והוא גם כן, הוא גנוז בארכיון שפילברג, אפשר למצוא אותו. שלחו צלמים על ששת הימים. אנשים, צלמים שיכולים להיות שנולדו כמובן אחרי ששת הימים, אם אני הייתי בין שנתיים והצלמים בני 20 וכמה, אין להם את התמונה הכללית בראש, מי נגד מי, מה היה. אני נותן דוגמה קיצונית איך לא בקטע. אבל עכשיו פה יש עוד נקודה אחת. אני רוצה לשאול אותך, סליחה, אני רוצה לשאול אותך שאלה. אתה כל הזמן מדבר עכשיו על פרויקט עכשווי של מלחמת יום כיפור. שמע, חביבי, 47 שנים עברו. הזיכרון של האנשים הוא כבר לא אותו זיכרון שהיה טרי לסיפורים הכי אנקדוטליים והכי מעניינים. זה דבר אחד שרציתי לומר. דבר שני, האם אתם הולכים בפרויקט הזה לצלם רק את האנשים שנלחמו, או שגם אתם הולכים את העורף לצלם. כי העורף מספר את הסיפורים הכי מעניינים, ואני רק אזרוק לך כדוגמה, בטייסת 119, במפגש שהיה לפני חמש שנים, ביקשו את הנשים לדבר. אני צילמתי את המפגש הזה. מרתק, לא פחות מאשר את הסיפור של הטייסים, וביקשו אותם לא לספר על קרבות האוויר שלהם. אלא לספר רק את הדברים האנקדוטליים מסביב. והמפגש היה פי אלף מעניין ומרגש, מאשר כל המפגשים העשר שנים שהם כל פעם לסיפור המלחמה. תקחו את זה אולי... כן, זה המפגש שהיה בשדות ים? לא, זה מפגש שהיה בבית פרטי של... אוקיי, כן, אני במקרה צילמתי את המפגש שלהם בשדות ים שהיה גם, ואני מכיר. אז רגע, כמה דברים. קודם כל, הדבר הראשון שאמרת לגבי זה ש-47 שנים, שאנחנו באנו לראיין את דור תש"ח,
הרבה יותר מ-47 שנים, אנחנו התחלנו ב-2007, אנחנו התחלנו 60 שנה אחרי לתעד, ואם ביום שישי ראיינתי מישהו בן 93, אז ראיינתי אותו כמעט 70 שנה אחרי המאורעות, זה עדיין, זה מה שאפשר, זה מצוין לעשות את זה. עכשיו לגבי העורף, בוודאי, בוודאי ששם יש את הסיפורים החזקים. אנחנו ראיינו אנשים שחיו כאן, גם אם הם לא היו לוחמים, גם אם הם היו בעורף, וזה בדיוק מה שאת אומרת, זה מה שנותן את התמונה, כי תראו, כל הנושא הזה של דלק, אספקת דלק ואספקת מזון במלחמת העצמאות, זה אופרציה שאי אפשר לתאר אותה, שירותי הרפואה, האנשים שעבדו בסולל בונה ובעצם היו חיל ההנדסה, הם לא היו לוחמים גדולים, אבל הם ידעו להפעיל את הציוד המכני הכבד, והם התגייסו ונתנו את חיל ההנדסה, אז הנדסה, רפואה, וזה בדיוק העניין, בוודאי שעשינו את זה. אבל אני רוצה רגע לחזור, כי אני חושב שהייתי באיזושהי נקודה שלא סיימתי אותה. פאפאפאפאפאם, רק רגע. אז עניתי על העניין הזה של הזמן, זה עדיף מאוחר מאשר לעולם לא, ובוודאי העורף מספר סיפור, וזה מה שאת אומרת על הטייסים, על נשות הטייסים של טייסת 119, זה בוודאי, ואחד הרעיונות של רותי זה לראיין את נשות מלחמת יום כיפור. אני התנדבתי בחלק הזה לקחת חלק שנקרא יתומי יום כיפור, כי בעצם מאז שאני יתום, אני כל הזמן אוסף לי אנשים יתומים, כי את יתומי כיפור יש לי לפחות כמה חברים קרובים. עכשיו, רק שנייה אחת. אני רציתי ללכת למצגת, אני יודע למה. קורה ברעיונות, אתם רואים את המסך שתכף יתחיל כאן סרט, ואותי בקטן? מה שעם נעמי עורב? בדיוק, נעמי עורב, תכף אני ארד. נעמי עורב, שעדיין איתנו, היא גרה בדיור מוגן בבאר שבע, היא אחת מהנשים שנפלו בשבי במלחמת העצמאות בגוש עציון. נפלה בשבי. עכשיו, כשבאים לראיין מישהו, עכשיו, מכיוון שאישה נפלה בשבי, אתם יודעים שדבר ראשון, מה שכולם מטריד, אני לא יודע אם זה היום היה הדיון, כל הנושא הזה של הגיוס לסיירת מטכ"ל, והדבר הכי מחריד את האנשים לחשוב עליו, זה מה קורה לאישה בשבי. מהיום שהיא חזרה מהשבי, כל החיים, השאלה הזאת, גם אם לא נשאלה, הייתה מאחורי הקלעים כל הזמן. וראינו אותה פה ושם, בעיתונים, בסרטים, בפרויקט ערים בלילה, בכל מקום. האם קרה לך מה שכולם חושבים שקורה לנשים בזה? כל החיים היא הלכה עם זה. ועכשיו אני מגיע לראיין אותה, ואני יודע שיש את המתח הזה באוויר. ואני לא יודע, שוב, קיבלתי איזו מתנה באותו רגע את השכל. להגיד לה, לא, לא, נעמי, אני לא רוצה לדבר איתך על זה, ותראו מה קורה. הצלם כבר מוכן בצד, אני פה רק המראיין, אבל הייתה לי מצלמת כף יד קטנה כזו, שאני מחזיק אותה, אתם יכולים לעשות את זה גם עם טלפון, ואני מתעד את מה שקורה עד שהיא מתיישבת. בואו תראו את זה. הרבה פעמים כבר ראינו אותי לספר, אני יודעת איך קוראים, נכי צהל, וערים בלילה, אתה יודע מה זה ערים כן, בלילה? כן, כן. בסוף סוף יש לי חולצה, שאני לא... נשמע, 62 שנים עברו, ואני חיה את זה. כן. טראומה איומה. זה טראומה איומה. אני רוצה היום לא להגיע אולי אפילו לפרק הזה. לא, אני לא רוצה. אני רוצה לדבר על הילדות. על הילדות שלי? כן. אוי, יופי. על ההורים. הייתה לי ילדות נהדרת. זה, אני רוצה לדבר איתך על זה היום. בסדר? נתחיל, אחר כך נראה. בסדר, בסדר. מה שנספיק. בסדר גמור, לא, זה פנטסטי. אני דווקא, לא, אני אגיד לך מה מרגיז אותי תמיד. כן. מרגיז אותי תמיד שיודעים שהייתי בשבי, אז דבר שם, איך היה בשבי? אנסו אותך, את זה, זה, אתה יודע, כל הדברים האלה. כי זה מגרה. כן, אני לא רוצה לדבר על זה, לא היום. וזה, אני אף פעם לא רוצה לדבר על זה, כי זה תמיד מרגיז אותי, תמיד מרגיז אותי. עכשיו, אין מה לעשות, אתה מבין, אנשים הם כאלה.
כשהייתי בארצות הברית, הייתי הרי במשלחת צה"ל בארצות הברית. כן. מה שאלו אותי, למה לקחו אותי? רק בגלל זה שאני הייתי... מה אתה עושה עכשיו? בצל, אני כבר מתחיל את העת. אה, כבר? שיהיה חומר רקע. אז אני צריכה להסתרק. לא, לא, זה בעצם. לפני שאני מדברת. אתה מבין? זאת אומרת, הדברים הראשונים שהם שואלים זה איך היה בשבי. הם לא יודעים בכלל איך אני הייתי בתור ילדה, איזה חיים היו לי. איך אני הייתי בתור מלוות שיירות? מה, עד. מעולה, זה מה שאני... אתה מבין? רק על זה אני רוצה לדבר. זה מה שטוב, כן. אוקיי. ליח, זה עבר המסר? כן? כן, כן. לגמרי, לגמרי. כן, לגמרי, לגמרי. אוקיי. עכשיו, עוד דבר אחד שאני רוצה להראות לכם, זה אליהו סחרוב. שעזב אותנו לפני מספר שנים בגיל 103, כי כשהגענו לראיין את הדור הזה, כשאנחנו ראיינו אותו היה בן 99 כאן, זה ב-2000 ו... נדמה לי, 11 או 12. ואנחנו שואלים אותו, תגיד, כבר ישבת פעם מול מצלמה לספר את כל סיפור חייך? הוא אומר לו, פעם ראשונה. והפגישה הראשונה, ככה שעתיים, שלוש, כי קודם כל היכולת שלו לתת תמונה על שנות ה-30 של ההגנה, זה סיפור אחר לחלוטין. ופה, אפרופו מילקה, לגבי להגיע לרעיין אדם בגיל 99, מתנה, תראי איזה נכס שמרנו, מייצרנו. אבל תראו מה קורה. קובעים איתו את הפגישה השנייה, וככה נפתחת הפגישה השנייה. אני רק אתחיל את תמונות הפתיחה המקובלות. הנה, קפה מודי. או, תודה רבה. כמה סוכר? סתיים סוכרזית. מצוין. סוכרזית? בסדר. אתה ראית שאני שמן, שמת לי סוכרזית. בסדר. אתה רוצה את זה. שים לך שם עולה בעליי. בסדר. אתה יכול את זה לקחת? תודה, תודה. Thank you very much, thank you. זהו. בוקר טוב. היום יום שישי, חול המועד פסח, 29 במרץ 2013. ואנחנו בראיון המשך בביתו של מר אליהו סחרוב, ברחוב האשל 120 בהרצליה. את הראיון הקודם אנחנו סיימנו איפשהו בסוף שנות ה-30, 39-40, וביקשתי אם יש לך דברים ששכחת אולי להוסיף, אז זו ההזדמנות לפני שאנחנו מתקדמים הלאה. בבקשה. אני באמת, אני אספר לך מה קרה לי הלילה. אני בדרך כלל ישן שינה עמוקה ורצופה כל הלילה. הלילה התעוררתי ב-2, ולא הייתי מסוגל לישון יותר. מי ש... גל של זיכרונות. מהילדות, מתקופת הנעורים, פתאום הציף אותי. כפי שאמרתי בדברי הפתיחה, הציף אותי גל של זיכרונות, כאין פרט של זיכרונות, ושכבתי ער כל הלילה, משעה 2 עד הבוקר. אני אעצור, אני אגיד מה שהוא אומר, אוקיי, כדי לחסוך את הזמן. מה שהוא אומר בעצם, זה תחילתה של הפגישה השנייה. הוא ידע שיש לו פגישה בבוקר, הוא בשתיים בלילה התעורר, ובעצם כל חייו עברו לו כמו סרט ברצף, בשטף של זיכרונות. זה תהליך שקרה לו שהוא ישב עם עצמו. ועכשיו אני רוצה רגע ללכת, רגע. אתם שמעתם על הנושא הזה של זיכרון, נדמה לי שזה נקרא זיכרון אולטימטיבי. הייתה על זה גם כתבה פעם בטלוויזיה. יש אנשים שסובלים מהעובדה שהם לא שוכחים שום דבר. הם זוכרים את כל חייהם מהתחלה עד הסוף, בלי טיפת, לפעמים בלי טיפת רגש, פשוט זה יושב שם. ויש אנשים, אני ראיתי את זה ביד ושם, שאחרי המחנות שואלים אותם, ספר על המחנה,
אז הוא אומר, היה קשה, היה קשה מאוד. ומה קרה? ככה וככה וככה, והיה קשה. מצד שני, יש את האנשים שיכולים לספר, על יום אחד באושוויץ, מהמסדר בחמש בבוקר, עד סוף היום, את האירועים. מה שקרה בעצם עם אליהו סחרוב, היכולת שלו בגיל 99 בעצם לספר גם את החיים שלו, וגם כל הזמן לתת את התמונה הגדולה, זה הרגעים שבהם אתה מבין שאתה מתעד, אתה מתעד משהו מאוד מאוד חשוב למען ההיסטוריה, שהוא הרבה מעבר לרגיל. ופה נכנס משהו שהוא אלמנט מאוד חשוב שאנחנו הבנו אותו, וזה עולה הרבה כסף, זה אי אפשר להגביל בזמן את הרעיון, כי אתה לא יודע מה יקרה בפגישה השנייה או בפגישה השלישית. והתמונה שאתם רואים מאחוריי, אני אחזור אליה רגע. אתם רואים את אותי מראיין את מיקי גולדמן. כן, הבטחת שתגילה לנו איך אתה עושה את זה, איך אתה מקרין את זה על עצמך שם. אוקיי, זה באפליקציה של הזום, שנייה, אני אראה לכם את זה, תגידי לי בסיום, שנייה שאני אראה לכם את זה. זה ה-background? כן, אתה בוחר background, ויש תמונות מוכנות, ואם לא, אתה עושה upload לתמונה שלך, שאתה מעלה פנימה. אבל נורא יפה, אבל הצליח לך נורא יפה, בדרך כלל צריך green screen מאחורה. אה, כבר לא. כבר לא. כן, מי מדבר? נילי. היי נילי. אני פשוט מופיעה גם בזום ומספרת סיפורים, אני כל הזמן מתמודדת עם זה, ואני אומרת, וואי, איזה יופי עשית את זה, כי אצלי זה תמיד מרצד. אז אם תצטרך עזרה, אז אני בסוף הפגישה, אז אני אעזור לך, אין בעיה. טוב, תודה רבה. תראו, אני חוזר רגע עכשיו, הגעתי לראיין את מיקי, אז קיבלתי מתנה, כי לא הייתה הגבלה ממשטרת ישראל למספר הפגישות. בסופו של דבר, עכשיו, מכיוון שזה מדובר בסיפור הישרדות שואה, כמו שאין פחות ואין יותר, מהמטלטלים, יכולת סיפורת מושלמת של הבן אדם, שהופך להיות שוטר במשטרת ישראל, בתחילת שנות ה-50 ובכלל אחראי על ההתמודדות עם השוק השחור בארץ, מי יודע שזה חלק מפרק חייו, ואז פולנית ואנגלית מוזמן להיות בצוות החקירה של אייכמן. והם שולחים אותי מכיוון שלשכה 06 היא של משטרת ישראל, לך תתעד את הסיפור שלו ולמה? כי צילמנו אותו לפני כמה שנים ולא מוצאים את הקלטת. וחבר'ה, החלק הזה, שכל מה שנמצא אצלכם ברשת, ביוטיוב, לא לעולם חוסן. צריך פה גיבויים מפה עד להודעה חדשה, ומשהו שהוא בשליטה שלך. ואז אני מגיע לפגישה הראשונה, אנחנו יושבים שעתיים, סיפור חייו, הסיפור הראשון. ובפגישה השנייה כבר, עכשיו בפגישה הראשונה, אשתו נמצאת שמה, כי מגיע בחור זר, שבהתחלה יש טיפה חשדנות, אמנם הוא בא מטעם משטרת ישראל, אבל בכל זאת זה בחור זר. ואני שם מצלמה אחת בצד, שמצלמת אותנו, כי ידעתי שיום אחד אני אעשה בקורס בתיעוד בעל פה, אני אעשה ספציפית, אני אנתח רק את הפגישה הזו, ואני שם מצלמה שאחת על הפנים שלי, שקולטת את התגובות שלי, איך אני רואה, וידעתי שבסופו של דבר נעשה מזה משהו מיוחד. ופתאום בפגישה השנייה, הטון אחר, האווירה היא שונה לחלוטין, זה זורם, ואנחנו מגיעים לרגע הזה, שבו הוא מקבל 80 מלכות גטו פשמישל הוא היה. תודה. ושורד אותם, שזה סיפור נדיר. אם הייתי מגיע לזה בפגישה הראשונה, זה היה אחרת, בפגישה השנייה זה המקום אחר. חוזרים לפגישה השלישית, ויש את המצלמה הקטנה, ככה אני מצלם,
ואז אני רואים אותי בפגישה השלישית, אני אומר לו, אני כבר יודע איפה הקפה, והוא אומר לי, ואני יודע עם כמה סוכר אתה שותה, כל כך חמוד או כל כך משתף פעולה. ורק בפגישה הרביעית, עוד משהו, הפגישה השלישית, מה שקורה, וזה גם משהו שצריך לקחת אותו בחשבון, יש ימים שהכוכבים לא מסתדרים. למה? כי קבעתי עם הבת שלי שאני אאסוף אותה מהבסיס אחרי בצהריים, היא תודיע לי מתי היא משתחררת, ובמקרה באותו יום יש תור לרופא. אתם מכירים את הימים האלה? שאתה קובע פגישה בין לבין בתוך הדברים, ושם צריך לעשות את הרעיון? חבר'ה, זה אנרגיה אחרת, וככה הייתה הפגישה השלישית. הכי קצרה ולחוצה, ואתה קם ואתה אוסף את הדברים, ואתה רץ כי מישהו מחכה לך בכביש ואתה צריך לאסוף אותו. ואז מגיעה הפגישה הרביעית שהולכים לדבר על אייכמן. וגם ביום הזה מסתדרים הכוכבים, אבל אחרת. מרקורי כבר לא בנסיגה. אתה לא קבעת עם אף אחד. הוא סומך עליך כבר ב-100%, והתיישבנו, ובקורס שהעברתי הבתיעוד בעל פה, הקרנתי להם את כל החצי שעה האחרונה, רק על הנושא, רק על הרגע הזה של התליה של אייכמן. ישבנו כמעט 4 שעות בפגישה האחרונה, אני והוא, עם הפסקה לאוכל, הפסקה לקפה, ולקחתי את הסיפור של משפט אייכמן דרך האדם הזה, בצורה, אין הנחתו מעיד על עיסתו, אבל הכי מזוקקת שיכולה להיות, עם אמון מוחלט בין המראיין למרואיין, וברמה של דקה אחרי דקה, שגם בסוף, בבוקר, לפנות בוקר, ששורפים את הגופה, ויוצאים עם הקד של האפר, עם הספינת משטרה לים, והוא מנער את ה... הוא זורק למים את האפר של... של אייכמן, וגרגיר של אפר נכנס לו לעין, והשוטר שלידו אומר לו, תראה, הוא רודף אותך עד הסוף. ממש עוצמות כאלה אדירות. זה לא היה קורה, חבר'ה, אם זה לא היה בפגישה הרביעית, אחרי כל הרומן שפיתחנו. וזה קטע ש... שוב, אני לא יכול להגיד שזו מתודה שאני ממליץ אותה, אני רק יכול לשתף מה עברתי. אני חוזר חזרה למצגת. אני רוצה להראות משהו מכיוון אחר. רואים את המצגת? עם המוח, כן? מצגת, רחל? כן, כן, רואים. אז רק רגע. חברים, מי שיכול שיפתח את המיקרופון ויגיד לי, כמה מכם ישבו פעם וסיפרו את סיפור חייהם מול מצלמה? יש מישהו שידבר, שיגיד? לא. אני סיפרתי קטע קטן. פיני. אוקיי, תודה, פיני. אז מה שקרה, בשנת 2011, יגאל וילפן, זיכרונו לברכה, איש השומר הצעיר מקיבוץ עין השופט, שהיה אחראי אצלנו בפרויקט לתיעוד הקיבוצניקים, זה אגב משהו שעשינו, אחד שקיבוצניק מומחה לקיבוצניקים, אחד מומחה ללחי, אחד מומחה לפלמח, אחד, מי עוד היה יותר ניצול שואה, עד כאלה שהם ניצולי שואה, אם זה היה משה שיקלר, הניסיון הזה של ההתאמה, יגאל אומר לי, פלג, אותך עכשיו מראיינים, ואני מתיישב, וארבל רום, שהוא גם צלם שלנו, שהיה שלנו מהפרויקט, גם מהקיבוץ, ופעם ראשונה בחיי, מול מצלמה אני מצלם. מזל שעשינו את זה בתחילת הדרך, כי אני חושב שמאותו רגע עברתי תהליך ש... אני זוכר מה הפריע לי. אם הצלם אכל, שתה, אם הוא מרגיש בנוח, אם אני לא משעמם אותו. אם לי עברה השאלה הזאת בראש, איזה שאלות עוברות ל... בבת אחת שני אנשים זרים הביתה, ובבת אחת מעמידים ציוד. והתהליך הזה, אני רוצה... זה וידאו? לא, זה לא וידאו, זה רק... כן. אני אנסה רגע לנגן קטע, בסדר? איך אני מדבר? היום ה-11 באפריל 2011, אנחנו מראיינים מטעם עמותת תולדות ישראל,
את המייסד יחד עם אריה לבני של תודות ישראל, פלג לוי. לרוב אני אומר בביתו, אבל הוא נקרא לזה בביתו השני בקיבוץ עין השופט. פלג, רעיון בטלוויזיה זה כבר סיפור אחר, אם יש אנשים שעברו את זה. כאן, למזלי, זה לא היה בשידור ישיר, אבל זה במשבצת מאוד מאוד מוגדרת, בחוצה ישראל, אצל קובי מעידן, ואתה מרגיש את המתח הזה של מה שאתה רוצה לספר ומה שיוצא. ופה, זה מה שאני יכול להגיד לכם, זה אם אתה מתנסה בזה, אם אתם עובדים בצוות, אחד יראיין את השני, אנחנו עושים את זה בסדנאות, החוויה של להיכנס לאור של המרואיין תורמת חבל על הזמן. אז קטע אחד קצר רק להראות לכם, רק שנייה אחת. כן. אוקיי, תראו. צביקה פיק סבל שנים ממה שנקרא תקשורת לא הכי מפרגנת, כמה שזה נראה מצד אחד שהוא היה אליל גדול, אבל מוזיקאים יודעים שצביקה פיק הוא מוזיקאי בחסד. מי שהנחין את נאסף תשרי או אין לה אהבה מדינה, הוא מוזיקאי והוא עזר להרבה מאוד מוזיקאים. אבל הלוק שלו וההופעה שלו והדרך שלו גרמו בעצם להגחכה כל הזמן מצד התקשורת. והוא התמודד עם זה בדרכו שלו. לפני שנתיים הוא עבר סטרוק תוך כדי טיסה ללונדון, סיפור מדהים בפני עצמו, ומאז הוא כבר הופיע, ופה זה הפעם הראשונה שהוא מתראיין. אני רוצה להראות לכם קטע, ולגבי רן, מה הוא אומר על איך ראיינו אותו עד אז. כל הזמן שיתרתי, שמעתי, הייתי שם. העבירו לך תמונות, העבירו לך בחי? כל כמה זמן. אז התרגשת. בטח. יכול להיות שככה ירדה איזה דמעה שהבת שלך מתחתנת? אני פולני, אני לא בוכה. אתה מהפולנים שמסתכלים על תמונות חתונה ומתפעלים ואומרים איזה יופי היה? כל הזמן. אתה מסתכל על תמונות חתונה. כן, בטח. ומה חושב כשאתה רואה? שהם מאוד מאושרים. לאורך השנים העניק פיק מאות רעיונות. במהלכם שמר בדרך כלל על ריחוק מסוים. אבל ככל שהשיחה שלנו נמשכת, אני מגלה אדם אחר, פתוח יותר, שלא מפחד גם לצחוק למרות הרגעים הקשים שחווה בשנה החולפת. אני עוד לא הבנתי אם אתה אוהב להתראיין, אם אתה לא אוהב להתראיין. לאורך כל השנים אני לא הצלחתי להבין את זה. איתך? כן. תודה רבה על המחמאה. את חושב שמבחינת אופי, אתה השתנית לטובה בעקבות המקרה הזה? מה אתה אומר? אני יכול לדבר רגע מהלב? הסבלנות שלך השתנתה, הפתיחות שלך היא אחרת, אתה הרבה יותר רך משהיית. נכון. למה אתה יותר רך? זה קורה. אפילו השיחה הזו, עכשיו, זו שיחה שמבחינת רמת הפתיחות שלה, אני לא חושב שניהלת אף פעם. לא, הייתה לי דמות. אבל ישבו איתך להרבה מאוד רעיונות, וניסו בהרבה מאוד דברים להבין אותך. אבל אני לא סיפרתי על עצמי. ועכשיו אתה נותן קצת. כן. לא אכפת לי. למה לא אכפת לך? שאתה שואל, אני עונה. אבל שאלתי גם פעם בעבר, ואתה לא ענית. לא שמת לב. בעצם התקשורת אשמה. היא לא הייתה מספיק רגישה אולי. בטח. אם זה היה לפני, היית כבר מפוצץ את הרעיון מזמן. כן, מזמן. שלפת עכשיו את חוש ההומור המאוד מדויק שלך. מאיפה ההומור הזה מגיע? אני לא יודע, אין לי מושג. אני לא חושב שאני מדחיק, אבל גם בהופעות אנשים נופלים, אני לא יודע למה. בזמן כל ההליך הזה שעברת, היה חוש הומור? לא, בכלל לא. מתי ההומור שלך חזר לתמונה? לאחרונה. למה אתה חושב? כי אני מרגיש
יותר טוב. אני מדבר עוד פעם, אני הולך ו... מה שהוא אומר שם בעצם, זה ש... שבעצם לא שמו לב שאף פעם לא דיברו איתו, לא שאלו אותו את השאלות האישיות יותר, ולא נתנו לו את המקום הזה. ואם תשימו לב בתחילת הרעיון, שהוא אומר לו, תגיד לי, אתה מאלה הפולנים שאומרים ככה וככה וככה, ואז הוא צריך לענות בכן או בלא. אתה כזה וכזה וכזה, אם נשים בפרבולה, ונראה בפרבולה את זמן המראיין ואת זמן המרואיין, אתם תראו עליות וירידות בצורה מדהימה. כל השאלות הסגורות האלה של אתה ככה וככה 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 וככה, ואז נשאר לענות כן ולא, זה הכי רחוק מזה. טוב, אני הולך עכשיו לקטע האחרון, כי באמת לא נשאר, לא נשאר עוד הרבה זמן, לגבי העניין של ה, בעצם השימור של הפרויקט. תראו, קודם כל, מה שזכינו בסופו של דבר, שקרן רוטשילד לקחה את הפרויקט תחת חסותה, ומכיוון שהיא קשורה באופן ישיר לספרייה הלאומית, אז הפרויקט בעצם עומד להיות נגיש. כל ה-3,000 ימי צילום, ה-1,270 רעיונות, יהיו נגישים בנגיעה אחת ביוטיוב. אני כבר... רק רגע. בואו נראה אם זה פתוח. אתם רואים את המסך שלי? כן, רואים את המסך. אוקיי. ארכיפלג. כן, ארכיפלג זה שילוב של כמובן פלג וארכיון, אז כמו שיש את לונלי פלג, פלג כהן שהקיף את כל העולם, אז אני לקחתי את ארכיפלג. זה הערוץ יוטיוב של הפרויקט, של תולדות ישראל, שבעצם הכוונה היא לעלות לכאן, וזה קורה כל הזמן, את כל הרעיונות, כי זה יכול להיות שרעיון בעצם יישב בהרבה מאוד אפליקציות, אבל הזמינות, היכולת של זה להגיע לאנשים, גם יד ושם בסופו של דבר מגיעים לאנשים בכיתה הוידאו, דרך גדול מאוד שגופים לא מסחריים, אוקיי, עמותות ופרויקטים שיש להם ערך יהיו שמה, כי זה אומר שהצופים הם מאיכות מסוימת, וזה לא אולי אנשים שמתעסקים רק עם קליפים שפחות חשובים, ואז אפשר לשדר להם את הפרסומות ברגע שמזהים שפרויקט הוא על ליגה יותר איכותית של אנשים, אז אפשר לפרסם שם דברים מסוימים, וזה טוב, ולכן הם גם מקדמים את זה. עכשיו, כדי בעצם לייצר ארכיון, אחד הדברים שאנחנו עשינו קודם כל, זה לעשות סטנדרטיזציה של כל הרעיונות. אמרתי מקודם שכל אחד הגיע ממצלמה אחרת, מפורמט אחר, מכיוון אחר, צריך להכניס את כולם, יושבת עורכת, יום-יום, שעה-שעה, זה עדיין רק, עד עכשיו איבדנו בעין רק 50% מהפרויקט. אגב, 70-80% מהאנשים שצילמנו כבר לא איתנו, גם מילקה שאלת אותי, אנחנו כבר כמעט ולא מראיינים בעצם, אנחנו רק מתעסקים עם ההנגשה והעברת החומר לספרייה. כל רעיון, כל פגישה חייבת להיות יחידה אחת, כי המצלמה מצלמת את זה במקטעים. אם יש 4 מפגשים, אז זה הופך להיות פלייליסט אחד, אוקיי? הנה פה דוגמה, אני מראה פלייליסט, אני, שזה יעבור, אוקיי? הנה, דוד פינקלשטיין, אוקיי? לא רואים את זה כי זה עכשיו לא זמין. כל תמונה שאתם רואים כאן, אז זה בעצם פלייליסט שמכיל, זה אומר שהאדם שרועיין יותר מפעם אחת, ועכשיו נשאלת השאלה, המון שאלות, יש את העניין שאנשים נורא מודאגים מהנושא של זכויות יוצרים. איך אני מגן על החומרים שלי, מה אני שומר?
לדעתי, ואתם יודעים את זה טוב ממני כארכיונאים, העולם היום עבר, הוא כל כך פרוץ ומשוחרר, שנשאר כמעט לסמוך על האמון, כי אין, בן אדם מסודר, אדם שהולך ועושה סרט דוקומנטרי, ויקח מכם קטע וידאו או ארכיון, הוא לא יעז לעשות מזה משהו ללא לתת תמורה או לקבל אישור, קנה על הרשתות של הטלוויזיה, אבל אם מישהו, ברגע ששמת את זה ציבורי, מחר עושה יום עיון באיזשהו קיבוץ ופותח ומקרין את הקטע הזה, אני אפילו לא אמור לדעת, וגם אין לי שום סיבה להתנגד. כל הרעיון של הפרויקט היה, זה לא היה בו שום אלמנט מסחרי. הוא מנוהל כעמותה, והמטרה היא בעצם להנגיש את זה מתוך אמונה של החשיבות של זה. עכשיו, אם את יכולה בבקשה, שנייה, רחל, דברים שמעניינים אותך ששאלת אותי לגבי איך אנחנו עושים את זה, אז לשאול אותי, או שאם אתם רוצים לשאול אותי שאלות, בבקשה. מעניין מאוד. יש שני דברים שמאוד חשוב לי שתחדד אותם להם. תכף תשאלו גם אתם, אבל אחד הדברים שאנחנו דיברנו בינינו פלג, זה בעצם, הרי נכון, את הסרט הסופי, יש לו ורסיה מסוימת, הוא ערוך, הוא גם ברזולוציה מסוימת שהיא תוכל לעלות ליוטיוב וכל זה. איך אתה משמר את החומר המקורי? וגם, אתה בזמנו סיפרת לי שיש גם חומרים נלווים לזה. זאת אומרת, נגיד האישור של השידור, אולי מסמכים, תמונות שהסתמכת עליהם וכן קיבלתם אותם. אתה סיפרת שאתם עומדים להעלות את כל זה לספרייה הלאומית. כן. כי אתה אמרת מקודם את המילה ספרייה, ואני לא בטוחה שהם הבינו שזה הספרייה הלאומית. אז אם תוכל בשתי מילים להסביר, עכשיו אתה מבחינתי ארכיונאי, איך אתה משמר את החומר שיצרת? יפה. ומה אתה עושה איתו? זה מה שחשוב לי שיבינו. כן. אוקיי, מכיוון שאנחנו ארכיון של וידאו, אבל כשאתה בא לראיין את האדם, אז יש לו את התעודה, את הסרטיפיקט שהוא קיבל, את התמונה עם בן גוריון, ואנחנו לא ארכיון, להבדיל מבטח רובכם כאן, ששומרים מסמכים. אנחנו מצלמים, והמסמך נשאר אצלו, כי אצלנו הכל דיגיטלי. כל מרועיין הוא תיקייה, תיקיית מחשב פשוטה, שבתוך התיקייה יש ככה, חומר גלם. מה זה אומר חומר גלם וידאו? זה תמיד הכי כבד שיש. זה באיכות הכי קרובה למה שהמצלמה צילמה, אבל לדוגמה, אנחנו החלטנו שהכל יהיה MPEG 4, לא ניכנס כרגע לזה. זאת אומרת, צריך לקחת, אי אפשר לשמור, נגיד בארכיון בווידאו, קבצים מסוגים שונים. אז לוקחים את כל החומרים, העורכת לוקחת, שמה את זה בשולחן העריכה, ומייצאת קובץ שהחלטנו עליו, אחרי שאנחנו התייעצנו ביד ושם, והתייעצנו עם מומחים, מחליטים על סטנדרט כמה תשקול כל דקה, לדוגמה. זה קובץ מקור, שמבחינת החוק הבינלאומי, הוא חייב להיות זהה, אבל אף אחד עוד לא נכנס לכלא, על זה שהוא עשה קובץ קצת יותר קל, ממה שהמצלמה צילמה. זאת אומרת, חומר הגלם מצולם במקטעים, כי אם זה החליפו קלטת, או שהכרטיס חולק, אנחנו חייבים להפוך אותו לקובץ אחד זהה, שיכול לשקול נגיד 60 ג'יגה ברעיון, אוקיי? אחר כך את אותו אחד עושים קובץ הנגשה, שהוא קובץ בסטנדרטים בדרך כלל של יוטיוב, שמים עליו ווטרמרק, שאם לא יודע אם שמתם לב מה שניגנתי, שכתוב תולדות ישראל, למה? כי בכל זאת זה לא יערוס את הצפייה, אבל אף יוצר קולנוע בעולם לא יעז לקחת משהו שיש עליו ווטרמרק. אתם יודעים מה זה הווטרמרק? זה בעצם לוגו שקוף, שאתה יכול לשים אותו על כל המסך, ואת הלוגו שלנו בצד, והמשקל שלו צריך להיות ברמת סטרימינג. מה זאת אומרת? שגם הספרייה הלאומית יכולה להעלות אותו לאתר שלה, והוא לא כבד, וגם אני שם ביוטיוב. אנחנו שמנו את זה באחד. זאת אומרת, יש קובץ, אנחנו קוראים לו מאסטר.
בעצם איחוד של המאסטר של המצלמה, קובץ סטרימינג, שומרים תמונת מסך, שזה בעצם הטאבנל שלו, החותמת של האדם שנשמרת תמונה כמו הפריים, כל הקבצי, מה שצילמנו את התמונות שלו, שוב מחליטים על סטנדרט, מה יהיה משקל של כל תמונה, ובתוך התיקייה כתוב התמונות של מיקי גולדמן, אוקיי? ואז שמים בפנים את התמונות, התמונות ותעודות, מסמכים נלווים, והמסמך שחרור שהוא חתם לנו. כל זה בתיקייה אחת. התיקייה הזאת עוברת לספרייה, הם מכניסים לאתר שלהם בעצם, שומרים את המאסטר במחשב המגובה שלהם, שזה כנראה אחד המחשבים היותר בטוחים ומאובטחים בעולם, כי תבינו, כל מה שברשת יכול יום אחד להימחק, אם בטעות ואם בזדון, אוקיי? מישהו יכול להיכנס, אקר יכול להיכנס היום, אקר של BDS, שרוצה להתנגד למדינת ישראל ולמלחמת העצמאות, אנחנו נלחמים בפרויקט שלנו, לוקחים רעיונות שאנחנו עשינו בתולדות ישראל, כמו הרעיון עם סרולנה, ועורכים אותם לסרטים, שמתעסקים בכל הנושא הזה של הנקבה ושל זה, כי אנחנו החלטנו שאנחנו לא מסתירים כלום, אנחנו שמים את מה שקיבלנו. אין ספק שבנרטיב אחר, החומר גלם של מלחמת העצמאות הוא חומר נפץ, אבל אנחנו לא הולכים להסתיר אותו. אבל מישהו יכול להיכנס ולהחליט שהוא נלחם לנו בפרויקט ומוחק לנו אותו. זאת אומרת, אנחנו צוחקים ואומרים שבקרב הדיגיטלי, מלחמת העצמאות עוד לא נגמרה. אז אנחנו היום, יש לנו עמדה כאילו רוחני ששומרת על הפרויקט. עכשיו, ברגע שהם שומרים את זה שמה, זה גם ההבטחה שהם לקחו עליהם עד סוף הדורות, בעצם לשמור את קובץ הוידאו. עכשיו, לאן הדברים האלה הולכים? לדוגמה, אנחנו עשינו כמעט 70 סרטונים שלקחנו נושאים מסוימים, ומתוך זה ערכנו סרטים מסוימים. אחד הדברים, לדוגמה שקשור לרעננה, זה רעיון אחד נדיר שעשינו עם רבקה אליאב, שהייתה אשת לחי, שהסתתרה בפרשה שנקראת פרשת ילדי רעננה, אותה פרשה שרחל ואני נפגשנו כשהקימו את האנדרטה ב-2007. בזכות רעיון אחד יצרנו סרט שלם סביב הרעיונות עם שחקנים ששחקו מבית הספר ברעננה, זה לא כרגע, לא משנה הסיפור. פניות לדוגמה מחוקרים בכל מיני מקומות בעולם. תגיד, אני חוקר את הנושא של החפרים, אני חוקר את הנושא הזה של אנשים שישבו בכלא בתקופת המנדט. ראיינתם את זה ואת זה? כן, כל כך כיף להגיד, כן, טרח שולח קישור. זה בגלל שאנחנו רעיון בווידאו. לכם יש את העניין של מסמכים ושל זכויות. עכשיו שאלות. אוקיי? פליז. יש, איכשהו קטלגתם את הוידאו כך שבעצם אפשר לדעת מה התוכן, למשל אם מישהו מתעניין, כמו שאמרת, בנושא ספציפי, קרב מסוים במלחמת יום העצמאות, והוא רוצה לשמוע על זה רק את המקטע הזה ולא את הבן אדם, הוא גם לא יודע שהאיש הזה או הזה היה באותו קרב. הוא מחפש את הקרב הספציפי. אוקיי. אז הקטלוג זה בעצם האתגר הגדול ביותר והיקר ביותר, כי בעצם המטרה היא להגיע לרמה שכל הרעיונות יהיו מתומללים, ואז התמלול בעצם מביא בחיפוש קטן, ברגע שיהיה לנו את התמלול זה לא בעיה, יש היום חברות ואוניברסיטאות בעולם שמייצרות תוכנות, שברגע שאתה שם קטע וידאו, ויש לו את התמלול, אתה יכול להגיע, כל אורחי הוידאו בעולם, מילה מסוימת שהאדם אמר, אחרי שאתה דוגם את הקול שלו, אתה יכול להגיע. אנחנו בתקווה להגיע ל-100% כקלוג, זה ייקח זמן, שבעצם את תוכלי להיכנס, ולהגיד לדוגמה, לכתוב קיבוץ הראל, אוקיי? הקמת קיבוץ הראל. וכל מי שיגיד את המילה הראל, קיבוץ הראל, קשור לאזורים מזה, את תקבלי סדרת קטעי וידאו מתוך הרעיון. זה יהיה פנטסטי לעריכת סרטים, לעריכת כתבות,
אין לנו את זה עדיין, כי אם עד עכשיו עלה 3.5 מיליון דולר לראיין כמעט 1,300 איש, זה כמעט עולה אותו דבר לתמלל אותם. אני מגזים, אבל זה עולה הרבה כסף. כן. אז אם אין שאלות, אז בואו נראה אם יש עוד דקה או שניים, אני... אלג, אתה אולי יכול... כן? מה שתרצו, כן. כן, כן, אני שומע, רחל. אלג, אתה יכול לספר להם על הנושא שעם הספרייה הלאומית, בעצם מה האג'נדה שלכם, מה... איך זה עומד להיראות שם? האם זה כמו, הרי בסך הכל שמה אתה צריך את הספרייה הלאומית מעבר לגיבוי, נגיד? הרי אם אתה מראה לי את היוטיוב שלכם, זה אותו דבר, לא? כן, אבל... כי למה אני שואלת בכוונה, כי במפגשים הבאים, לפחות שניים מהם, הם יחשפו לעוד ארכיונים שעלו או עולים לספרייה הלאומית. אז אני אגיד את זה ככה, אמר לי פעם אחד המראיינים, משה שיקלר, שהוא איש כזה, היה גם בשפילברג וגם ברעיון, יש דבר כזה שנקרא חברה לנאמנות, שמעתם על זה פעם? מה זה החברה לנאמנות? זה גוף, חברה, שאנשים יכולים להגיע לשם, ולהפקיד, לתת להם את הזכויות, לטפל בכל מה, כל הנכסים שלהם, הירושה שלהם, הצווים שלהם, זה בעצם סוג של משרד עורכי דין, אם יקרה להם משהו. למה? כי אולי בגלל שיש ילד שנמצא במוסד והוא לא יכול לתפקד, ואין משהו כזה. אני נותן את הדוגמה הזו, היתרון הגדול הזה, שלא משנה מה אנחנו עושים, ולא משנה איזה ארכיון אנחנו מקימים, צריך לחשוב במושגים של מאות שנים קדימה. של שימור, רק גוף שנועד בעצם לשימור, ואתה יודע שאם כל העובדים הצעירים היום בספרייה הלאומית יגיעו לסיבה טובה ויעזבו, ייכנס דור חדש וימשיך ויאבד את החומרים האלה. זה שוב, זה מחזיר אותי לתחילת השיחה, הנה עשינו את זה, זה עכשיו ביוטיוב. יוטיוב ימחק, מדינת ישראל תהיה במשבר, האקרים התקפו את הספרייה, אלוהים יודע מה אנחנו צריכים לדאוג, והתהליך שהספרייה הלאומית עוברת, זה מדהים, שהעברנו להם בהתחלה את החומרים, אז יש להם תיקייה, בגלל שהם ספרייה, יש לנושא של כותר, כאילו הם מקבלים רק ספרים בראש, אז ששלחנו להם קטע וידאו, זה חזר לנו כמו שפעם היו, שם הסופר ושם מוצא, אמרנו, לא, אתם צריכים להחליף, יש פה שם צלם, ויש פה שם מראיין, זה משהו אחר, זה לקח זמן עד שעבדנו על לשנות את ה... להחליף את הדיסקט. עכשיו, איך זה ייראה? זה אנחנו בעיקר הולכים לכיוון שהספרייה רק תהיה הפלטפורמה לאחסון, אבל כן החזות להנגשה, אבל הפורמט שיהיה, אנחנו כרגע עובדים עם, לפחות עם אוניברסיטה אחת בארצות הברית, כי מה שקורה היום בווידאו, אתה יכול היום בעצם לתת לילד, וזה עידן הקורונה והזום, לתת לו לראות, רגע, צריך לסגור אותך, שומעים אותה, לתת לילד לראות רעיון, אבל אם מיקי גולדמן מזכיר את הגטו שהוא היה, או את המחנה שהוא היה, תוך כדי נגיעה אינטראקטיבית, אוקיי? הוא עוצר את המקום ומופיעה המילה, הוא הולך לוויקיפדיה או לאתר העיתונות ההיסטורית של הזה, ומקבל חומר על מה שנאמר בסרט. זה דברים שהם כבר לא חדשים, הם קורים. המטרה שלנו, שהרעיונות האלה יהיו מרושתים עם ארכיון הפלמ"ח, עם ארכיון האצ"ל, ההגנה כולם, עם אתר העיתונות ההיסטורית, שכל פעם שבן אדם מדבר, הוא אומר, זה היה פחות או יותר ב-38 בליל הבדולח, אז זה היום, התלמיד או העורך של הסרט יוכל לקבל עוד קטעי וידאו רלוונטיים שברעיון הזה. אז זה פחות או יותר החזון שעוד בטח יפתיע אותנו בטכנולוגיה. לא רק זה, פוטג'ים. ראיתם עכשיו את הלוויה של יצחק שדה?
יש לנו לא מעט מקומות שבהם מוזכר יצחק שדה ברעיונות. בדיוק היום, יום השנה לקרב באוג'ה אל חפיר, של חטיבה 8 שלו, שנלחמה שם. סליחה, לא אוג'ה אל חפיר, אני מתבלבל עם חנוכה. עיראק סורידן. זה היום. אתה תגיד יצחק שדה, ואתה רוצה לערוך סרט, אתה רוצה להראות סרט בכיתה, אתה תקבל כבר, זאת אומרת, חוויית העריכה של וידאו, הם יעשו את זה אפילו בנייד שלהם. מה שאנחנו ניתן להם זה פלטפורמה של מאות, מאות, מאות רעיונות, ולדמיין בעצם בן אדם שיעשה עבודת שורשים בעוד 30 שנה, ופתאום יביא את סבא רבא לכיתה ברעיון שפלג צילם בשנת 2010. פלג, דרך אגב, אוניברסיטת ייל, עובדת יחד עם מסועה, ויחד עם אוניברסיטת תל אביב, ואם אינני טועה, אני לא רוצה לבלבל, נדמה לי שגם לוחמי הגטאות בתוך הפרויקט, וכל הסרטים, כל העדויות שנגבו במשך שנים, ונשמרים גם אצלנו כבסיס, אבל הכל היום גם מרושת באוניברסיטת ייל, וכל העולם יכול להיכנס דרך אוניברסיטת ייל, בכלל לא דרכנו, כי אנחנו לא יכולים להחזיק בתוך הארכיונים שלנו קובד כזה של מסע של כל הסרטים וכל העדויות. זהו, אז זה בדיוק העניין. אז אנחנו במקרה בקשר עם אוניברסיטה אחרת, לא משנה איזה יקרה, יש צמאון אדיר בעולם לשמר את ההיסטוריה של הציונות. אם אתם מכירים את האנציקלופדיה של דוד תדאר, שכבר עלתה כבר לפני כמה שנים, הבן אדם הלך ותיעד 6,000 איש, 6,000 סיפורים, וזה הכל נגיש דרך האתר של ארוורד, וזהו, זה חלק מה... אנחנו אותו דבר, רק בווידאו, ולא 6,000 ופחות. זהו, אם יש לי עוד דקה, אולי נראה איזה קטע של סרטון לסיום, ואם אין שאלות, ואני רוצה להגיד תודה רבה על זה שהזמנתם אותי, אני מקווה שתרמתי לנושא הארכיונאות בארץ. מאוד. תודה רבה. אולי סרטון על רעננה. אולי תראה להם קטע מהפרויקט. אז אני אשלח לכם קישור. נראה קטע. אוקיי. קטע מהפרויקט, ואולי תספר להם, הרי אני יכולה להגיד שבזמנו פלג פנה אליי, כשהוא קיבל איזשהו תקציב... אני מתאים לחפש את זה. כן, כן, אני יודעת. שהוא קיבל איזשהו תקציב והוא רוצה להפיק משהו על כל הסיפור של ילדי רעננה. ואתה זוכר, פלג, אמרת, ויש לי קבוצה של תלמידים משכונת התקווה שישחקו, ואז אני אמרתי לך, פלג, למה משכונת התקווה? מה, ברעננה חסרים לנו תלמידים שיכולים לשחק? מגמת תיאטרון, מגמת זה? ככה זה התחיל. ואז קישרתי בינו לבין התיכון שיושב ממש ליד הכיכר הזו, שאני מכירה אישית את המנהלת שמאוי, גם מחוברת לכל ההיסטוריה, היא באת למשפחה ותיקה, שמיד התחברה לכל זה, והתוצר הוא סרט של, אני לא זוכרת כמה, מה אורכו? 26 דקות. 26 דקות של פרויקט מדהים שהוא עשה עם תלמידים, ואני בטוחה שאותם תלמידים לעולם יזכרו את הסיפור של ילדי רעננה. זו דרך מיוחדת להשתמש בתיעוד הזה, ותראו, בעצם זה יוצא אולי, סוגר לנו איזשהו מעגל של השיחה היום, התחלנו באיך אני פגשתי את פלג, ותראו, זה לא הסתיים מאז, גם היה לנו סיור יחד שם, אתה זוכר, פלג? כן, אבל כן. אבל תראו את הסרטון, והוא ישלח לכם אחר כך את הלינק לכולו, על... אז... תוצר של איזה עשייה מדהימה באמת שלהם, הם תמיד אומרים לנו שאנחנו עושים עבודת קודש, תאמינו לי, הם עושים עבודת קודש מדהימה, מדהימה. הזדמנות גם להגיד תודה רבה, שוב. אז מצאת? כן. אלג, יש לי שאלה רגע? דקה? בטח, בטח. אם בספרי הלאומית יש מצב שמוכסנים שם איזה משהו שקשור לעיריית כרמיאל אולי? יש מצב כזה? אני לא יודע, אני... את צריכה לחפש אולי גם בארכיון הצי. אלפי פרויקטים, בטוח יש, כן. אני מצאתי איזשהו מסמך בסדר שעשיתי, שיש בהפקדות שם שלנו גם. איך אני יכולה לאתר דבר כזה? יש להם אתר.
כן, אני יכול לפחות טלפון של בן אדם אחד, אבל להרים טלפון, גם בארכיון הציוני. אגב, יש סרט מאוד מרגש על ההקמה של קרמיאל שראיתי, אני לא יודע אם הוא נגיש, פעם ראיתי באיזה ערוץ נידח בטלוויזיה, שאנשים גם לא מכירים את הסיפור הזה של ה... גם כן איזה משוגע לעניין ואיך קמה העיר הזו. מעניין. טוב. אז כן, אז רק להגיד כמה מילים על, ה, על, ה, על הרעיון של הסרט. מה שקורה בעצם, כמעט כל מסמך שיושב אצלכם, כמעט כל דבר יכול לבוא מחר פתוח. מישהו, אתם מכירים את הסרט, סיפור שמתחיל בתמונה, או הסרט האדירה, שאנשים לוקחים מסמך אחד, תמונה אחת, ורצים ומוציאים מחקר, אלוהים יודע לאן זה הולך. פה אני אראה לכם קטע, זה רעיון עם חברת לחי, שהייתה פרשה שנקראת ילדי רעננה, שבכלל היו חבר'ה מתל אביב בני 16, שהסתתרו בדירה נידחת במשק עזרה ברעננה, והבריטים הגיעו לשם, והתפתח קרב יריות, וחמישה נערים נהרגו, ומאז נדבק להם השם ילדי רעננה. כשאנחנו הגענו לראיין את, את האחרונה שנשארה מאותה תקופה, את אותה רבקה, ואז הגיע הרעיון לעשות את הסרט, אמרנו, באתי לרחל, ואז היא חיברה, החבר'ה, לקחנו את החבר'ה של, של מגמת התיאטרון, הם בנו הצגה על ילדי רעננה, אנחנו צילמנו את התהליך של ההצגה, וככה יצא סרט. אז אני אראה לכם קטע ואני אפרד, ונשלח לכם קישור לסרט עצמו. אוקיי. רגע, ואל תשכח שעוד כמה ימים זה בדיוק עגול לפרשה. 11-11. 11-11, כן. עוד יומיים. כן. האם רואים? ממש בסוף הזום. אני אסגור אותה. רואים את המסך שלי, את התמונה של הוידאו, של היוטיוב? כן. כן, בוא נראה. אנחנו ביחד נספר את הסיפור בסרט, שהסרט יוכל להיות מוקרן בבתי ספר. בשנת 2007 הספקתי לראיין את רבקה אליאב, שהייתה השורדת האחרונה מהאירוע. החלום של כל אחד שהיה בלחי היה להיות לוחם. היינו נערים, צעירים, וחיכינו, רצינו להיות לוחמים, ופתאום אמרו לנו שאנחנו יוצאים לקורס. מי זה אנחנו? כל אחד... לא הכרתי יותר מחמישה או שישה בלחי. הרי זה מחתרת. ואתה לא מכיר אותם בשמות, מכיר בכינויים. עכשיו, חמישה נהרגו באותו יום. זהו, היו נערים עד הגיל שלכם, ונגמרו להם החיים באותו רגע. מי שבחר ללכת, ללכי, היה צריך לשלם מחיר מאוד כבד. לברוח... בידו אותו מהבית. לברוח מהבית. סילוק מבית הספר. היה מקרה שמישהו הלשין עליי כנראה בבית הספר. היה שם מורה למתמטיקה. שפחדו ממנו פחד מוות, כזה מין הסתובב עם חולצות רוסיות, עם בריצ'ס כזה, טיפוס מפחיד. יום אחד הוא ניגש אליי, הוא פונה אליי ואומר, תבוא אליי הביתה, יש לי מה לדבר איתך. אחרי הצהריים, ואז פחדתי פחד מוות. באתי אליו וישבתי על ידו, למה הזמנתי אותך? כי החליטו לגרש אותך מבית ספר. ואני הודעתי להם שאם יגרשו אותך, אני מתפטר. וזה מה שרציתי להגיד לך, ותמשיכו לדפוק את הבריטים. הכדור עובר אליכם. קחו את הסיפור הזה, תעשו ממנו תיאטרון. המטרה היא... היא באמת כמה שיותר להכניס אתכם לדבר הזה שנקרא לחי. אני אומר לכאורה, או בכאילו, לגייס אתכם ללחי. אבל זה היה ארגון רק של נוער? לא. זה היה ארגון של בוגרים שהצטרפו אליו בני נוער. תמיד ידענו בכלליות על הלחי ועל כל מי... וידענו על המחתרות, אבל לא ידענו שהיו... כמה היה קשה לחיות כשאתה במחתרת כמו הלחי. אתה צריך מין לנהל חיים כפולים.
ארץ המוות. כולנו גויסנו לכל החיים משורה לשחרר רק המוות. נסיים במשורה לשחרר רק המוות. הלו? רגע. בסדר? סיימנו? כן, אבל אל תשכח לשלוח את הלינק, ופלג כרגיל, זה היה מדהים. באמת. ותודה ענקית, חשפת עוד נדבך בכל ה... נושא הזה של גם תיעוד בעל פה, ובעצם העבודה החשובה שכל אחד ואחת מאיתנו נוטלים בה חלק. אז תודה ענקית. תודה רבה. ולכם יקרים, אנחנו ניפגש בשבוע הבא. ומה? אני רוצה להגיד עוד משפט בסיום, כן, רגע. לא, לא, ברור, ברור. אני רק אומרת תודה רבה ואתה תסיים. כן. כן, השרביט שלך. תראו. המיקרופון. תראו. רגע לפני שהתחילה הקורונה, היה יום עיון שהצגתי שמה, אחד הדברים שאני עושה זה שאני כותב תוכן, עזבו רגע פוליטית, אני מנהל את דף הפייסבוק של העמותה להנצחת מורשת לחי. זה לא במקרה עשיתי על זה סרט, כי אני נמשך לאבנגרד, אני נמשך לקבוצות קיצוניות ולא קיצוניות בזה, אלא... אלה שהם מחוץ למסגרת. כי ככה גם אני גדל. סוג של משיכה. והיה יום עיון, שנקרא 80 שנה ללחי, ואני, ההרצאה שלי הייתה לחי בעידן הפייסבוק, לפני הקורונה. והיה קהל אדיר, כל מיני כאלה חבר'ה כבדים, של העמותה לבורשת צבאית, ופה ושם, ופתחתי להם את המסך, והראיתי להם מה קורה באינטרנט, בפייסבוק, בנושאים היסטוריים, כמה קבוצות יש, כמה פוסטים עולים כל יום, כמה זה, הם היו באלם, ועבר רחש אצל כל החבר'ה שם, החבר'ה ממשרד הביטחון, וזה, חייבים לעשות שינוי, חייבים עכשיו, הזמינו אותי לפגישה במשרד הביטחון, איך אנחנו נהיה יותר ברשת? ואז באה הקורונה. וממש, זה היה קטע מדהים, וכאילו כולנו נסגרנו בבית, ומאחורי הקלעים, והתחלתי לקבל הודעות כאלה, פלג, איזה מזל, יש לך את התיעוד של הכנס ההוא, יש לך את התיעוד של ההרצאה של זה, חייבים תוכן, חייבים זה, הכל עבר כבר שינוי פאזה, שימו לב, עוד דבר מעניין שקרה, יש עכשיו קלש רציני, בין מרצים באוניברסיטאות לבין האוניברסיטאות, כי מה שקורה, ברגע שמרצה נותן הרצאה בזום, והאוניברסיטה מקליטה את זה, התוכן, מבחינה חוקית, שייך לאוניברסיטה. בן אדם נתן הרצאה, קיבל כסף. עכשיו האוניברסיטה באה ואומרת, למה אני צריכה אותך עוד פעם בהרצאה, אם אני יכולה לשדר את זה לתלמידים שירשמו לקורס הבא? עובר כאן, אנחנו חלק מתהליך של שינוי, אז תשימו לב, ופתחנו בזה שקפץ היום הנושא הזה שמהארכיון צץ פתאום הלוויה, אתם העתיד, כי אצלכם נמצאים הסודות שיצאו החוצה. זהו. פלג, אתה תוכל שנייה להישאר איתי עם הסיפור? תודה רבה, לא, אני חייבת לנתק, נילי, אנחנו חייבים לנתק, כי יש כל חברי ועדת השתלמויות מחכים עכשיו לזום של איתי, והם כותבים לי. רגע, אז אני כותב פה... הם פשוט כותבים לי כל הזמן שאנחנו צריכים להיפגש. מה, את הטלפון שלך? אני כותב את הטלפון שלי. טוב, אני אדבר איתך. אני אשלח לך בקבוצה, אם זה בסדר. יאללה, חבר'ה, ביי. אני ממש מתנצלת, הם פשוט כל הזמן כותבים לי. הם כולם מחכים, פלג, תודה ענקית, תודה. ביי, ביי.